בהחלט. טוב, שלום לכולם, שלום לכל מי שפה, תודה שבאתם, תודה למי שעלה בזום, יש כבר כמה וכמה אני רואה. יפה. טוב, לפני 3 חודשים ו-11 יום היינו אמורים להיפגש כאן לכנס השנתי של פילם, וככה להתחיל בעצם את השנה השנייה של הפורום. התכוננו לדבר על הפתעת יום הכיפורים בת 50 השנים, אבל... ואיך השתפרנו ומה הלקחים שלמדנו, אבל קיבלנו הפתעה חדשה שמאפילה לגמרי על הכישלון ההוא. והכישלון הזה, גם הכישלון של 2023, חייב גם אותי לעשות שינויים בתוכנית של פילם לשנה הזו. אז כבר בחודש נובמבר פגשנו בעצם את פרופסור אימי זיגרט לשיחה על כישלונות המודיעין. בחודש דצמבר פגשנו גם דרך הזום את פרופסור סטיבן מרין לשיחה על דרכים לשיפור המחקר המודיעיני. גם המפגשים הקרובים שלנו יעסקו בהיבטים שונים ושאלות שונות שעולות מתוך המשבר הנורא הזה, אבל כדי להבשיל אותם, את המפגשים האלה, זה לוקח זמן, גם כי צריך לחשוב על הנושאים, למצוא את האנשים המתאימים, לתאם איתם וכו' וכו'. אבל גם כי יש דבר אחד שאני בכל זאת לא מוכן להתפשר עליו, וזה הסטנדרט האקדמי של דיון אקדמי מבוסס על ידע ועל מחקר וניסיון מחקרי. אז זו לא משימה פשוטה. אני יכול לשתף למשל שהמפגש הבא שלנו שאמור לעסוק, ושיעסוק בארגוני מודיעין במזרח התיכון הערבי, הוא ככה מוטל בספק עכשיו, כי המרצים שאני גם כאן במקרה הזה התעקשתי שהם יהיו ממוצא ערבי ומוסלמי, תחת ההקשר הנוכחי, יש להם איזשהו קושי לדבר בפני פורום כזה בנושאים כאלה. אז עכשיו אני מנסים לאתר חלופות טובות. אבל גם את זה נצליח לארגן, ואת המפגשים הבאים שאחרי המפגש שדיברתי עליו עכשיו, גם הם יעסקו בהתראה, יש לנו את הסמינר במרץ, יעסקו בוועדות חקירה במבט השוואתי. אז נמצא כאן מוטי שקשר על זה דוקטורט, פרסם דוקטורט בשנה שעברה בנושא הזה, יהיה אחד הפאנליסטים, ויעסקו בפיקוח על מודיעין ואתיקה של מודיעין וכן הלאה. והמפגש היום הוא קצת אחר. כקהילה של חוקרות וחוקרי מודיעין שעוסקים עם מודיעין, אנחנו לא מגבילים את עצמנו רק למודיעין בהקשר של ביטחון לאומי, ומכילים גם עיסוק במודיעין בהקשרים אחרים, בעולמות אחרים, גם בגישות שונות. והמפגש היום נותן במה לשני חברים מכובדים בפורום שלנו שעוסקים במודיעין מזווית פיננסית ועסקית, שביקשו להציג את העבודות שלהם בפנינו, והם גם נענו לבקשה שלי בכל זאת להתייחס לאירועי השבעה באוקטובר בהרצאות שלהם באיזשהו אופן, ולדבר על האופן באמת שבו הידע שלהם מתממשק עם האירועים. אז לפני שאני אציג אותם ואתן להם את הבמה, אני רק מבקש להזכיר את הגיליון המיוחד, את הגיליון המיוחד שאני אערוך יחד עם דוקטור שי הרשקוביץ מאוניברסיטת ג'ורג'טאון, בנושא של התראה, הפתעה וכישלונות מודיעיניים, גיליון של Intelligence and National Security. כדי לקדם את הכתיבה לגיליון הזה, אנחנו בעצם נעשה בתחילת מרץ, ב-11 במרץ, נעשה איזשהו ערב עיון שהוא יתבסס על מאמרים של אנשי הפורום, עבודות של אנשי הפורום, אנשי ונשות הפורום, ולכן אני מעודד את כולם להגיש הצעות למחקרים לערב הזה. כשארבע או חמש הצעות המעניינות והמחדשות ביותר יוזמנו להציג בערב הזה. המועד האחרון להגיש את ההצעות זה 22 בפברואר, אוקיי? 22 לשני, ממש עוד חודש מהיום. זה רק לשלוח אליי איזושהי הצעה כדי להציג בערב הזה. זה לא קשור למועד להגשה לגיליון, שזה בסוף מרץ. אז זהו לגבי המפגשים הבאים, וקצת לשים גם את המפגש הזה באיזשהו הקשר, כי היו טענות גם בעניין הזה. אז היום אנחנו נשמע משניים, ואני אעביר להם באמת את הבמה.
אז דוקטור שלומית וגמן היא דוקטור למשפטים, אוניברסיטת ייל, וחוקרת אורחת בבית הספר קנדי למדיניות ציבורית באוניברסיטת הרווארד. מ-2016 ל-2022 היא כיהנה כראשת הרשות לאיסור הלבנת הון ומימון טרור, וכממלאת מקום ראש הרשות להגנת הפרטיות. וזה רק קצת מהביו. דוקטור מירה מרקוביץ' הוא יו"ר הפורום הישראלי למודיעין תחרותי, פורום מתחרה, שלנו. תחרותי, לא מתחרה. כן. הוא מרצה למודיעין תחרותי באוניברסיטאות בר אילן ורייכמן, ומכללת שנקר להנדסה, ועוד מקומות. בעברו היה עוזר מנכ"ל בבנק הפועלים, וסגן אלוף ביחידת מודיעין מטרות, היחמ"ם. כן. אז אנחנו נתחיל משלומית, 20-25 דקות. ואז נעשה דיון בהצגה שלך, ולאחר מכן נעבור לאמירה. מעולה. אולי נקטין פה את זה, כדי שהם יוכלו לראות את הגרפיקה שהכנתי. יופי, היי, אז ערב טוב, תודה רבה, יפה על הרוח. ובעצם אני אדבר איתכם ומכניס אתכם לכמה דקות לעולמות הפיננסיים, שבעצם זה עולם מודיעין קלאסי, כלומר זה עולם מודיעין לחלוטין, לא קלאסי כמו שאתם אולי מכירים אותו, נשען בצורה מאוד מאוד משמעותית על טכנולוגיה, וכבר אנחנו נבין בעצם את העולמות האלו של הפינית, Financial Intelligence, כחלקכם עושים אוסינט, וובינט, סיגינט, אני עושה פינית, Financial Intelligence. אז באמת תודה על ההצגה, ומה שאני ככה תמיד אוהבת להגיד, אני חיה בעולם של המטריקס. You can choose if you want to take a blue pill or the red pill. ומה זה אומר? אתם מכירים את זה? מהסרט המטריקס שאומרים לו, בוא תראה, אתה יכול לבחור, תיקח את הכדור הכחול, לא קרה כלום, תחזור לחיים שלך, תראה את הכל כרגיל. אבל, you can also take the red pill. ואז אני אכניס אותך ל-rabbit hole, ותראה מה קורה שם. אז תנו לי להכניס אתכם ל-rabbit hole של העולם הפיננסי, ואיך אני רואה את העולם. לפעמים אתם רואים העברת כסף ממקום אחד למקום שני, אני רואה הלבנת הון, מימון טרור, פשיעה כלכלית, עבירות מס, שלל דברים. בואו תנו לי את ה... תלכו איתי במסלול הזה. אז קודם כל כסף. מה מניע את העולם? כסף. מה מניע את ארגוני הטרור? כסף. מה מניע את ארגוני הפשיעה? כסף. אי אפשר לפעול בעולם הזה בלי כסף. הילדים שלכם יודעים, אתם יודעים, גם ה-bad guys יודעים את זה. וזה איזו מוטיבציה מאוד עיקרית, אם אנחנו מחפשים עבריינים, אז זה את הכסף. אבל גם בטרור. כל פעולת טרור משמעותית מצריכה כספים, מצריכה רשתות, מצריכה התארגנות. אם נדבר על השבעה באוקטובר, יש פה אירוע פיננסי מטורף. שמגיע למאות מיליונים, אם לא מיליארדים. יש פה בעצם אירוע שמצריך להכין תשתית אדירה של המטרו, למטה, ה-underground city. אני כבר לא מדברת פה בפעולה הזו על המשקים והרחפנים והמסעיות וכן הלאה, והתמרונים וכנראה האימונים, היה צריך לנסוע לאיראן, למקומות אחרים, להתאמן ולחזור, אבל כל הבנייה למטה של תשתית שהוכנה, תשתית צבאית שהוכנה במשך שנים, לוקחת כסף, ו-on top of that יש לנו כמובן גם את הפעילים. חברים, הם לא רק בשביל הרוח עושים את זה בהתנדבות, בסופו של יום יש שכר, יש תעריפון. אגב, יש תעריפון גם מה קורה לכולם אם הם נפצעים או נהרגים למשפחות שלהם, והכל פה עם תעריפונים מאוד ברורים. אופרציה בפני עצמה, לגלגל אותה זה אירוע יקר. אז איך הדברים הללו קורים? קודם כל, דרך קלאסית שכולנו בעצם מכירים, ואני אתחיל מעולמות הפשיעה והטרור, ואחרי זה אנחנו ככה נתמקד בנושא של טרור. קודם כל קאש, קאש זה הדבר הכי קלאסי, הכי ככה מפורסם שאותו אנחנו רואים, ואם אני ממשיכה ככה בטור הסרטים שאפשר לראות, מי שראה, ראיתם את הסרט? Breaking Bad? הם מלבינים עוד שובר שורות בעברית, הם עושים סמים ומקבלים מלא כסף מסוחרי סמים, ויש איזשהו קטע שהם יושבים ואומרים, אנחנו כבר לא יכולים להלבין את כל הקאש הזה. מה הבעיה בקאש? קאש זה מטבע עובר לסוחר מעולה, אבל שיש לך יותר מדי ממנו, קשה להכניס אותו למערכות הפיננסיות. למה קשה? בגלל אנשים רעים כמוני, רעים במרכאות, כי בעצם יש איזה שהם כללים שאני כבר אדבר עליהם, שמצרים את הפעולות של העבריינים והטרוריסטים לפעול בקאש, נחזור לזה. מה הדרך הבאה? הסרט אוזארק, הסדרה למי שמכם שראה, מלבינון, דרך קזינו ורשת חברות וכן הלאה, אנחנו בעצם עוברים לדברים הרבה יותר מתוחכמים. אז מקאש ועבריינים וטרוריסטים עוברים למבנה חברות מורכב, של קומפניז, חובקי עולם, להזיז את זה בין jurisdictions, בין יבשות, בין מקומות, כדי שיהיה קשה לגופי החיפה להתחקות אחרי זה. אם זה חברה, לא יודעת מה, שלומית ובניה בעם שנמצאת פה ומעבירה כסף ישירות לצורך העניין לחמאס,
כנראה שזה לא כזה קשה יהיה להתחקות למי שיש את המשקפיים הרלוונטיות לעשות את זה. כדי לעשות את העולם מסובך יותר, צריך לעשות רשתות של חברות מאוד מורכבות, אנשי קש, לעבוד בכל מיני מדינות שיש בהן רף נמוך יותר, איים אקזוטיים, קרסאוס, איישל, איי מנה, בתולה, ובסוף אחרי שורת העברות מאוד מסובכת, כאן זה מישהו שאחד הקרטלים של הסמים סוחר אותו בדיוק בשביל לעשות את זה, בסוף להעביר את הכסף ממקום למקום. ככה זה עובד, זה הביזנס, ולאחר מכן אנחנו רואים את הרמה ככה באבולוציה של הפשיעה הכלכלית עולה, שזה בעצם כבר הקריפטו. אנחנו ניגע בקריפטו ממש מעט, אם תרצו אפשר לעשות על זה הרצאה נפרדת בשביל עצמה, אבל בעצם קריפטו זה מטבעות אנונימיים, וירטואליים, שבעצם חיים ב-No Man's Land, אבל הם טכנולוגיים ודיגיטליים, ועוד רגע נראה למה זה דווקא מעניין. אופק, אם תרצה פעם, זה אחד המומחיות שלי, אפשר לדבר שעה וחצי רק על קריפטו, ומה מעניין, אבל עוד רגע נחבר את הכל לארגוני הפשיעה. ספטמבר 11, מטוס נכנס לבניינים. מה העלות של האירוע הזה? קודם כל כולנו ברור, בפורום זה אני לא צריכה להגיד, מי שצריך לארגן את זה, כן? לקמבץ את זה, לממן את זה. מה יהיה העלות של אירוע של ספטמבר 11? תנו לי מקנה מידה. מה, את הפיגוע עצמו? הערכה של כמה עלה להפיק את הפיגוע. אז ריקו, זה בסדר, הם... 3 מיליון דולר. מיליון דולר. עוד, תנו לי עוד קצת. כאילו לא ולא, אבל תנו לי עוד. תנו לי עוד. תוסיפי 0 מימין. יפה. אז אני אפתיע אתכם. אני דווקא הוריד 0. תוריד 0. 0.5 מיליון דולר. That's it. אירוע טרור קלאסי. אני לא מדברת על לון וולף, שזה ליטרלי אדם שיוצא בבוקר. אירוע טרור קלאסי לא מאוד יקר לבצע. בעצם, וכאן, אם בעצם בכל האירוע, אולי רגע ניקח צעד אחורה. כשאנחנו מחפשים על בני און, ישנם כלים מאוד מתוחכמים להתחקות אחריהם. והכלים הללו בעצם פותחו על ידי הקהילה הבינלאומית, שבעצם באה ואומרת, זה מתחיל ככה היסטורית של הפשיעה לפני 35 שנה, האמריקאים מבינים שהם לא מצליחים להילחם בפשיעה. למה הם לא מצליחים? הם תופסים עבריין אחד, טק, יוצא אחד אחר. ולא משנה את מי הם תופסים, זה אף פעם לא הראש. בסוף הם מתחילים לעלות על איזושהי טכניקה שבאל קפונה, בעצם יוצאת לפועל, שבה אומרים, רגע, בוא נלך אחר הכסף, נלך אחר הכסף, מגיע לראש, נתפוס את הראש, נתפוס את הכסף, ואז נמוטט את כל האירוע. ובאמת מבינים שהמעקב אחר הכסף הוא הדבר הכי אפקטיבי, ומתחילים להתמקד בזה. עכשיו, באל קפונה, תפסו אותו דרך עבירות מס, אבל אומרים, בואו נמשיך ונפתח את זה. ולשם כך יוצרים איזשהו מתווה שלאחר ספטמבר 11 מיושם במלואו על נושא מימון הטרור. והעקרונות הם פשוטים, אני אפשט אותם ככה, סליחה, הם מאוד מורכבים, אני אנסה לפשט אותם לכמה משפטים. הדבר הראשון, באים ואומרים, קודם כל כל מדינה, זה צריך להיות מאמץ בינלאומי. למה? כסף הוא כמו מים, תסגור מקום אחד, תצא במקום אחר. כל המדינות צריכות שיהיה להם את אותו הסדר. אבל איך עושים את זה שלכל המדינות יהיה אותו הסדר, מה שזה לא יהיה שנקבע? אגב, זה גם מאוד רלוונטי היום לעולמות ה-AI, והיום יש בכל מיני קבוצות עבודה שרוצים לפתח את אותו מודל AI, איך יוצרים משהו קולקטיבי. אז כאן, האמריקאים חוברים ל-G7, לשבע הכלכלות החזקות, לאחר מכן ל-G20, ואומרים, חברים, אנחנו הכיסים העמוקים של הכלכלה הגלובלית. מי שרוצה לעבוד בדולר, ביורו, ין וכן הלאה, כל המטבעות הגדולים, חייב לעבור אותנו. מתאגדים ואומרים, אנחנו קובעים סט כללים, מי שלא עובד לפי הכללים האלה לא יכול לעבוד במטבעות שלנו. אם אתה לא יכול לעבוד, עזבו רק בשני המטבעות, יורו ודולר, זה די מספיק לסגור לך 95% מהשווקים, בעולמות העסקים של המספרים הגדולים, וב-G20, 20 סוגי מטבעות, זה די סוגר את הסיפור. זאת אומרת, מי שלא יעשה את מה שאנחנו מבקשים, אני כבר אגיד מה, יקבל סנקציות ובעצם לא יוכל לפעול בכלכלה הגלובלית. מה הם מבקשים? אחד, כל מדינה צריכה לקבוע עבירה של הלבנת הון. מה זה אומר? שדדתי בנק, החבאתי את הכסף, קניתי עם זה אחרי זה משהו, זה עבירה בפני עצמה, הלבנה. אחרי ספטמבר 11 מוסיפים מימון טרור, כבר רגע נדבר על זה, על מה הקושי במימון טרור. האלמנט השני, צריכים להיות מסוגלים לאכוף את הדברים האלו ולקחת את הכסף. פעם, אם הייתי רוצה, נגיד, לתפוס את סוחר סמים מסוים, וראיתי את הכסף שהוא השיג מהעבירה, נגיד שהוא קנה עם זה וילה, אם הווילה מחר קנה יחטה, אם היחטה מחר קנה לגורד שחקים, לא משנה מה, בסוף אני לא יכולה לתפוס את הנכס האחרון, כי הוא אומר לי, סליחה, זה לא מהסמים, זה מהשקעות מוצלחות. היה צריך להראות את כל נתיב הכסף, אומרים, עבריין, תפסת עבריין, כל מה שיש לו, אתה יכול לראות את זה כדבר אחד, שהוא ייקח רואה חשבון בסט החשבון, אפשר לקחת לו הכל.
הדבר השלישי, וזה אולי הכי חשוב, לסקטור הפרטי יש תפקיד. כל גורם בסקטור הפרטי, הפיננסי, צריך להיות העיניים והאוזניים של המדינה, וכל פעם שיש לקוח שעושה משהו שנראה לו חשוד, הוא צריך לדווח על זה למדינה. בעצם בעולמות המודיעין, לגוף כזה שנקרא היחידה למודיעין פיננסי, שקיימת בכל מדינה בעולם, כל גוף כזה, בעצם בכל רגע נתון, יש לו עשרות אלפים של סוכנים, של מקורות מודיעינים, שמספקים לו את כל המידע על מה שקורה בכלכלה המקומית שלו בכל רגע נתון, ומציפים לו חשדות. זה בערך החלום הרטוב של כל רכז מודיעין, של כל ארגון, תמיד הייתי אומרת למוסד, לשבת, כמה אנשים יש לנו צריכים בשטח? אני יכולה להגיד לכם כמה לי יושבים בישראל וכמה יושבים כרגע בעולם. זה מספר גדול הרבה יותר מכל גורם גוף אחר. כל פקיד בנק, חברת פיתוח, כרטיסי אשראי וכן הלאה, שלומית נכנסת אליו, מבקשת הלוואה, מפקידה כספים בהיקף משמעותי, משהו שלא מתאים לדפוס פעילות שלה, מחייכים, עושים הכל בסדר, ומיד מעבירים דיווח ל-Financial Intelligence Unit שמרכז את זה. כל מדינה צריכה שתהיה ליחידה כזו, להיות עם אנשי מקצוע. אגב, מי זה החוקרים הקלאסיים בעולמות שאתם יודעים מהם? כל מיני רכזים כאלה, קצאים, גורמים עם הכשרה בנושא המודיעין. כמה מהם רואי חשבון? כמה מהם כלכלנים? אפרופו הקורסים שמעבירים שירותי הביטחון, אפשר לספור אותם על... לספור את יד אחת. בדיוק, של הנדסה קרבית כזה, כמו שאומרים, נכון? אז זה בערך היחס. אז בסדר, השתכללו קצת וגדלו, אבל בסוף, אגב, אותו דבר היה אצל השוטרים, תמיד אומרים, זה שכותב וזה שקורא, אז זה שגם יודע חשבון. כי בסוף, בואו, העבריינים, הם לא עושים הלבנת הון, אני אעביר לאופק וקרא לעצמי בשם קש וזה. זה הרבה יותר מתוחכם, זה הלוואות שפוקעות, עסקאות סיבוביות, כל מיני דברים נורא מורכבים, שבואו בינינו רוב האנשים בקושי מצליחים לקרוא את התלוש שכר שלהם או את החשבון בנק, לכו תתחילו לבנות, אז צריך אנשי מקצוע. כל מדינה חייבת ליצור את האירוע הזה של אנשי מקצוע ולשתף את המידע בצורה בינלאומית כדי להתמודד עם זה. מתחילים לאכוף את זה, בום, אחד אחרי השני נופלים ארגוני פשיעה ברחבי העולם. אגב, פה בישראל, פרשה 512 שהפילה את ארגוני הפשיעה היהודים, הייתה מבוססת במידה רבה על אכיפה כלכלית. למה? כי כשלוקחים את כל הרכוש לראש ארגון פשיעה ולעוזרים שלו, מה קורה? מתחילים לזמר. וברגע שמתחילים לזמר, כי כבר כשאין להם את כל הכסף בחוץ שמחכה להם, נותנים את המפה ויש פיצוח. מה שקרה אגב פה בישראל, זה גם מעניין, בעקבות השקיעה של ארגוני הפשיעה היהודיים, מי נכנס בעולם הפשיעה עם וקום, גם בעולם הטרור, מי נכנס לוקום הזה, ארגוני הפשיעה הערבים שהיו קטנים, גדלו, זה, נדבר על זה בפעם אחרת. אז העולם השתנה ובעצם מתפתחת פה דיציפלינה של פילינג, פיננשל אינטליג'נס. ואני רוצה לשאול אתכם, מה זה? מה אתם רואים פה בציור ראש החזה? מפת קשרים. יפה. אני אגיד לכם מה אני רואה פה. זאת מפת קשרים אמיתית של, של מימון טרור בישראל, שבעצם, שגופי הביטחון והאכיפה והרשות לאיסור הלבנת הון, אימפו. מה? אני אומר בציניות, חשבתי שזה של המוסד. כן, האמת שהמוסד לא שותף לזה ספציפית, כי זה פנים... לא, בגלל הכמות. כן, כן, זה פנים ישראלי. מה שאתם רואים פה זה בעצם שימוש של פילים, Financial Intelligence, ענף לכל דבר בתחום המודיעין. בעצם כל אותם החיישנים שאמרתי לכם שנמצאים במערכת הפיננסית וששולחים דיווחים, נותנים לנו מפה מאוד מאוד משמעותית, פה בעזרת מערכת קשרים, מה שאנחנו מבצעים, זה בעצם מה האתגר שלנו בסוף, כמו בכל חקירה. את רוצה לדעת שאת מתמקדת בעיגול הגדול ולא בעיגול הקטן, כי מבחינת חקירה זו אותה חקירה וזה הרבה פעמים יהיו אותם משאבים. צריך לוודא שתופסים את הדג הגדול, את הסקול, את הלהקה דגים ולא איזה מישהו קטן. וכאן בעצם אנחנו יוצרים מפת קשרים, ככל שהעיגול יותר גדול, יותר קשרים, יותר כסף. מדינת ישראל, ואחרי חקירה כלכלית נטו, מכריזה על 21 ארגונים כארגוני טרור, מפילה אותם בין ליל, לוקחת את כל הכספים. עשרות מיליונים ונכסים וכן הלאה, כל צבע מסמל סוג אחר של יתושות, עמותה, צ'יינג', חברה, אדם פרטי, לא זוכר את הצבע כרגע. ומה קורה אגב ביום שאחרי? בשבוע שאחרי, חודש שאחרי? כל החברות קש והישויות פה לאט לאט מתחילות לגדול, מוכנות על המדף. בסדר? זה כמו תאים רדומים בעולמות של חלקכם, זה מתחיל לגדול ולגדול, ואז חוזר חלילה, חוזר חלילה, אף פעם לא משעמם. תמיד יהיה עבודה לקברנים, למס ולאנשים שעושים את הדברים האלה כדי לראות את זה. אז בעצם חקירה כלכלית הרבה פעמים נראית ככה. אנחנו כמו עולמות שאתם מכירים, זה כיף להיות בקהל כזה כי אתם מבינים את הנושאים הללו, אבל פשוט הכל פה זה כסף.
כל המפה הזו, שבעצם משרתת את משטרת ישראל, שבק ורומים אחרים, מורכבת רק ממודיעין פיננסי. אני יכולה דרך גוש חלקה, עסקאות נדלן, טיסות, מספרי טלפון, קריפטו, מדינות אחרות, נכסים, דירקטור, חברות, לעשות רשת של קשרים ולגלות בסוף איך זה וזה קשורים ברשת פיננסית. אתם מכירים, זה לא זה, כל זה רק בבסיס, פילינג, פיננשל אינטליג'נס, קשרים כספיים. מה שיפה בכסף, הכסף לא משקר. לכסף יש ריח. ברגע שיודעים לעקוב אחר טביעות האצבעות של הכסף, הוא משקף לנו בדיוק מה קורה, ואם יודעים לקרוא את זה ולהוריד את השכבות של, תראו כאן כמה אנשי קש יש לי, כמה דילוגים עד שאני מגיעה כדוגמה, או את הנתיב הזה, בסוף זה הכל אנשי קש שאנחנו יודעים לפרום אותם. אותה טכניקה משומשת הן להלבנת הון והן למימון טרור. ומכאן אז בואו נגיע רגע שנייה נדבר מהתיאוריה הכללית. אופק ביקש לי לחבר את זה לחמאס, בואו נחבר את כל האירוע לחמאס ולמקורות המימון שלו, איך הוא פועל ומה אפשר לעשות ומה גם ביושע אחרי. אז חמאס מבחינת מקורות המימון שלו, וזה אגב דבר שאחרי שבעה באוקטובר, כשכל אחד חיפש מה הוא יכול לעשות, אני הייתי בארצות הברית, בבוסטון, אני עושה סמסטר בארוורד וסמסטר כאן, ישבתי, אמרתי, מה אני יכולה לעשות? אם הייתי פה כנראה הייתי מבשלת, אורזת, מתנדבת, הולכת לחמ"ל באקספו, ומה שאני יודעת זה להילחם בטרור. ולהילחם בטרור בזירה הבינלאומית, הייתי חברת הנהלה בכירה בארגון ה-FATF, שזה ארגון שקובע את הסטנדרטים הבינלאומיים על הלבנת הון ומימון טרור, הובלתי את המאבק כנגד דאעש עם כל הסנקציות הכלכליות המשמעותיות, כנגד איראן, ליטרלי עם האצבע הזאת הצבעתי כמה וכמה פעמים בהחלטות דרמטיות לגורלה של איראן, מבחינת הכנסתה לרשימה שחורה פיננסית, ועשיתי את מה שאני יודעת לעשות הכי טוב. התחלתי לגייס קואליציה, לתקוף את הסיפור של חמאס דרך הערוץ הפיננסי, וכבר נדבר, ואחרי שבועיים וחצי איכשהו מצאתי את עצמי מידע בסנאט, ונותנת לרגולטורים בארצות הברית איזושהי הצעת תוכנית על גז כלים למה אפשר לעשות, וכבר אנחנו נראה שחלק גדול גם מבוצע. אז קודם כל, מה מקורות המימון של חמאס? ממש בקצרה, הראשון, State Sponsorship, איראן, קטר, התקציבים מוערכים בערך כ-100 מיליון דולר בשנה מאיראן, אגב, שימו לב, לעומת כמיליארד שהולך לחיזבאללה, אנחנו רק במתאבן לפני הדבר הגדול, וצריך רואים את זה בכסף. מקטר, שזה בערך 300-400 מיליון שקל בשנה. בנוסף לחמאס יש מערך פיננסי מאוד גדול, ביזנס פורטפוליו מאוד עשיר, שהם צברו לאורך השנים. זה דבר שעוד מימם של יאסר ערפאת, הם תמיד דגלו בזה של עצמאות פיננסית, יום מעונה, ויצרו מערכות של נכסים אדירות ועסקים. אנחנו רואים שיש לחמאס הרבה מאוד חברות בסודן, באלג'יריה, והדולדבן שבקצפת, בטורקיה. אגב, היה להם באמירויות, והיה להם גם בסעודיה. מסעודיה, זרקו אותם שם ככה בבעיטה החוצה בעקבות לחץ אמריקאי. הטורקים לעומת זאת משתפים פעולה בשמחה, ובעצם הם מפתחים הרבה מאוד פעילות, כבר נדבר עליה, רק השווי של העסקים שלהם מוערך לפני דיווידנדים, לפני הכל, ביותר מ-500 מיליון דולר, ואני כבר אתן לכם כמה דוגמאות. בנוסף, ערוץ נוסף משמעותי זה ניסוי. כל דולר, כל שקל, כל יורו שנכנס לעזה, ממוסה, הם לוקחים על זה מעשר, בין אם זה לאונר"א, ובין אם זה תרומות, ובין אם זה סחורות, ובין אם זה מבריחים. כל דבר ממוסה, הרבה מאוד כסף הם עושים מזה. Humanitarian aid, אפרופו אונר"א, לא ניכנס בפורום אחר, את מקומה של אונר"א בעצם במימון חמאס והיחסים הקרובים. ו-fundraising, fundraising פשוט גיוס תרומות. עכשיו, מה שמעניין במימון טרור, אגב, להבדיל מהלבנת הון, כשאני מחפשת הלבנת הון, מה אני בדרך כלל מחפשת? תעזרו לי, כאילו החוקרים שלי, מה אני מחפשת? כסף שחור, שמישהו מנסה להלבין אותו. כסף שחור יש לו כל מיני מאפיינים, מסתירים אותו בדרכים מסוימות, יש סקטורים מסוימים, יש לו כל מיני טכניקות. במימון טרור, לכאורה יש לי את אותו ארגז כלים, אבל אני צריכה להרכיב משקפיים שונות לחלוטין. למה? כי כסף של טרור, בדרך כלל, אם זה לא state sponsorship, איראן וכן הלאה, מגיע ממקור שהוא בדרך כלל לבן מאוד, בעיקר fundraising, והופך, בעצם היד שלו הופך אותו לשחור. הדבר הנוסף הוא שמדובר בסכומים קטנים. החצי מיליון דולר בספטמבר 11 זה חתיכת סכום,
אבל להוציא כל מיני פיגועים לפועל, למשל שרלי בדו בצרפת, התיאטרון בצרפת ואחרים, אפילו עכשיו הפיגועים שעשו בדנמרק, הולנד וכן הלאה, להוציא אותם לפועל, חברים, המימון שלהם הוא קטן מאוד. והיכולת לנטר את זה היא מאוד מאוד מאתגרת. אז יש פה ארגז כלים אחר לגמרי שנדרש, במיוחד בערוץ של הפאנדרייזינג, שמי שתורם בכלל לא יודע שהכסף הולך למימון טרור. דיברנו על חמאס ועל הפרוטפוליו שלו, רק ככה כטעימות, דוגמאות, חברה... כאילו לא יודע. מה? כאילו לא יודע, עושה את עצמו שלא יודע. מי? מי שתורם, יש כאלה שיודעים ויש כאלה שלא, אין לי פה זמן, הייתי יכולה לראות לך כל מיני תמונות של קמפיינים, אתה יודע שתוכנית הזאת בארצות הברית, is that a cake or not, שיש לך משהו שנראה קייק, וכאילו כל דברים, יש מלא קמפיינים שאתה תורם לילד המסכן, העיוור החרש הפיסח, ואתה לא יודע. כלומר, את אזרחית סקנדינבית שמקבלת פופ-אפ עם ילד מסכן ומשפחה ואלמנה וזה, ראיתם את הקליפ של ארץ נהדרת? אזרחי העולם, תתרימו לנו, אנחנו מסכנים זה, ובסוף זה הולך לחמאס, הם לא יודעים שתורמים, אם זה באמת הומניטרי או לא, גם נושא אחר, אם תרצו, אני אדבר על זה בשמחה. במשפט, טרנד גאיו, זאת חברה טורקית. לא סתם חברה טורקית, חברה בורסאית, נסחרת בבורסה של טורקיה. החברה הזו, חברה ששייכת לחמאס. 75% ממנו מוחזק על ידי חמאס. מוכרזת לפני שנה וקצת על ידי ארצות הברית. כחברה של פעילת טרור בחמאס. כאשר גוף מוכרז כפעיל טרור, מה זה אמור לגרום? בעולמות שבהם אני מגיעה, מכריזים על מישהו, מיד מקפיאים לו את כל הנכסים, הוא לא יכול לעשות כלום, אי אפשר לסלוק יותר דולר יורו וכן הלאה, הולכים הביתה, סוגרים, אז כל הכסף מוכרם. מה קרה לטרנד גאיו? צמחה. מהיום שהיא הוכרזה, במאי 2022, עד ספטמבר 2023, הערך שלה עלה פי 4. משלושה לירות טורקיות ל-12 לירות טורקיות. אגב, בדקתי אחרי השבעה באוקטובר, זה ירד טיפה, עלה, התייצב על 9.5 לירות. כלומר, עדיין פי 3 ומשהו מהערך שלה ביום שהיא הוכרזה. השלטונות בטורקיה מצפצפים על כל הנושא של חמאס, ולא רק זה, בעצם הם ממנים למנהלים בחברה הזו מקורבים לארדואן. החברה הזו מרוויחה גם כל כך הרבה, כי היא זוכה במכרזים ממשלתיים בתחום הנדלן, ו... כלומר, מקבלת בוסט, אולי זה, בדלת האחורית. יש שם כתבה בניוזוויק על הנכסים של החמאס, הם מתחילים את הסיפור עם טורקיה. יפה. אז טורקיה זה היום ההאב המרכזי, טורקיה וגם סודן. איך הם מעבירים את הכסף? אין לנו לדעתי זמן לזה, אז אני אדלג. חוואלה, יצא לכם לשמוע, אתם מכירים? איזושהי דרך של קיזוז להעביר את הכסף בין גורמים בלי שעובר כסף בפועל, במילה צ'יינג' בטורקיה או צ'יינג' בלבנון מול צ'יינג' בעזה. צ'יינג' בעזה אוסף כסף, כסף מאנשים שרוצים להעביר את זה כלפי חוץ, ומדי תקופה הוא מתקשר לבן דוד שלו או לחבר שלו בטורקיה ואומר לו, תשמע, צברתי פה מיליון דולר שצריך להעביר לעברות לגיטימיות, תעביר לזה, לזה ולזה, והוא אומר לו, אין בעיה, מוציא מתחת לשולחן מזוודה בשם מסומן שקיבל מאיראן, הוא אומר, בוא, אני אעביר בשמך, הולך ומעביר את הכסף, מה עושה הצ'יינג' בעזה? לוקח את כל הכסף הזה ונותן לחמאס. בעצם עברו פה מיליון דולר בלי שכלום חצה את הרדארים שאני מכירה, שתיארתי לכם אותם קודם, שיוצרות את כל המפות. אתגר מאוד משמעותי, חמאס עושה בזה הרבה מאוד שימוש. לאחרונה, חמש דקות, לאחרונה גם חיסלו כמה מהמפעילים של הצ'יינג'ים הגדולים. אגב, צ'יינג'ים זה לא איזה צ'יינג' בבן יהודה, זה משהו קטן, זה בנק. אותו דבר בלבנון אגב, בלבנון יש לחיזבאללה בנקים עצומים, לא מפוקחים ולא כלום, שעושים את כל הכיזוזים הללו. סחר, trade based terrorism financing, זה עוד דרך פופולרית, וגם קריפטו, ששם חמאס הוא אחד מה-early adapters ועושה את צעדיו הראשונים בגיוס תרומות, שזה פרשייה יפה, כי כאן בעצם, מכיוון שמדובר בטכנולוגיה שנשענת במידה רבה על רשת דיגיטלית ורשת הביטקוין, אנחנו הרבה פעמים, אנחנו, העולמות שלי, יותר אוהבים את זה מאשר מזומן. למה? מזומן, לכי תמצאי אותו. פה יש לי בעצם רשת בלוקצ'יין שהיא שקופה. אם יש לי יכולת טכנולוגית לפצח אותה, אני יכולה להתחקות פעמים רבות אחרי חלק לא מבוטל מהפעילויות. ואכן ישראל עושה את זה בהצלחה לא מבוטלת. דוגמה לחקירת קריפטו שהצוות שלי ביצע בזמנו, שפה בעצם ניקיתי את זה מכל הרעשים, אבל קריפטו, אם תרצו, אפשר גם על זה לדבר רק על זה שעתיים. איך עושים את החקירה הזו, מפצחים. אגב, פרשייה מאוד מעניינת, פרשת של האקרים, של ransomware, חקירה אמיתית שהצוות שלי פיצח. אנחנו רואים שיש אירוע של כופרה, משלמים כופר, אנחנו עוקבים אחרי ברשת הבלוקצ'יין לראות לאן זה מגיע, ואנחנו רואים שזה יוצא בצ'יינג' באיראן.
מתקפה על אחד מתשתיות הקריטיות של ישראל, שמסגרה בשקט, ובעצם ברגע שהגענו למסקנה שצ'אנג' באיראן מקבל את הכסף, אנחנו מעבירים את זה למי שצריך, וזה אירוע שהוא בעצם טרור, ולא אירוע קרימינלי נטו, סתם מעניין. ובעצם כל הדברים האלו מתנקזים לחקירות של חמאס. ישראל מחלטת לחמאס מיליוני דולרים, באירוע אחד 6 מיליון, באירוע אחר 7.1 מיליון, ובעצם תופסת להם את הנכסים שהם גייסו בקריפטו, מה שמוביל את חמאס להודיע בצורה חגיגית ויוצאת דופן, שהם מפסיקים לגייס תרומות בביטקוין. למה? כי התורמים שלהם נפגעים באופן חמור. למה? אני רגע אעשה כוכבית, תכניס אתכם לעולמות הקריפטו, כיוון שהכל נמצא על הפאבליק בלוקצ'יין, אם יש לי את הכלים לנתח את זה, בעצם ברגע שהעברתי שקל לאופק או סנט על רשת הבלוקצ'יין, והוא סומן כפעיל טרור, כל מי שהעביר אליו אי פעם אגורה, מסומן גם הוא. ולכן התורמים, גם אם העבירו חצי סנט לארנק של אופק המוכרז כטרור, בעצם נצבע בשחור ומחלטים לו את כל הנכסים, והוא לא יכול יותר לעבוד, והוא לא יכול להוציא את הכספים מהקריפטו, ולכן הם מפסיקים לעבוד בביטקוין, מכיוון שהתורמים שלהם נפגעים. האם זה סוף הסיפור בקריפטו? לא. אמרתי, תמיד יש עבודה לאנשים בתחום שלי, הם פשוט עוברים למטבעות אחרים, שהם יותר מתוחכמים, ועל זה בהרצאה על קריפטו ככל שתרצו. אז מה אפשר לעשות, ואני אעשה את זה בדקה ו-20 שניות. בעצם יש הרבה דברים שאפשר לעשות. קודם כל, הנושא של מימון טרור זה גלובל אפורט, זה לא משהו נקודתי, זה לא משהו שמדינה אחת יכולה לעשות לבד. נדרשת קואליציה בינלאומית, מודיעין בינלאומי. אנחנו עכשיו שומעים על כך שהמון מדינות היה להם בחצר האחורית טונה של מידע על חמאס, והם לא עשו איתו כלום, למרות שהוא הוכרז מ-2016, 17, 18, 20, 22, על ידי אמריקאים ואחרים. לא נעשה הרבה, אחרי חיפושים עכשיו מוקמת קואליציה של גופי רשויות למודיעין פיננסי, מוצאים נכסים של סינואר בצרפת, מקפיאים לו באירופה, בגרמניה, באנגליה, שלל דברים. צריך לחלוק את המידע עם הסקטור הפרטי הפיננסי שיודע לזהות את זה, להוציא את זה ולהטיל כל מיני סנקציות, למשל סנקציות משניות, כמו שראינו את הבורסה בטורקיה, שבעצם יכולה להיות משמעותית ולסגור את הפעילות הזו. אני שמתי את זה פה, זה התמונה שלי מהסנאט, בעצם על העדות בדברים הללו. ואנחנו באמת רואים שעכשיו, אחרי השבעה באוקטובר, הוקמו הפורומים הבינלאומיים, יוצאים הרבה יותר, כאן זה פרס של 10 מיליון דולר על חמזה ואל שאווה ואחרים, חלקם כבר חוסלו פה ושם, שבעצם לקבל עליהם מידע. הכתבה מפורסמת שבניו יורק טיימס על זה שישראל לא עשתה מספיק כדי לחסל את החמאס מבחינה הכלכלית, בעיניי מכוונת בעיקר. אני כן יכולה להגיד שגורמי המקצוע עבדו מאוד קשה ומיפו את כל המכות שישנם. העניין הוא שהעולם לא כל כך היה לו אכפת ליישם את זה. ואחת הסיבות המרכזיות שלא היה לו כל כך אכפת ליישם את זה, הוא רצון או מוטיבציה, מורכב משני דברים. א', חמאס מדורג שלישי בסדר עדיפויות, אפילו רביעי, יש להם קודם את אל-קאידה, את החות'ים, את איראן, סליחה ראשונה, חיזבאללה ורק אחר כך חמאס, ולכן לא מי יודע מה, וכשטורקיה הפרה את זה, ותקעה אצבע בעין, במאזן היחסים הגיאופוליטיים זה לא הדבר הראשון שהם רצו לעשות, והדבר השני, ישראל העבירה מזוודות במזומן, וכשאתה מכניס בדלת הראשית מלא כסף, אז מה אתה מצפה? אני רק אגיד במילה שאני יושבת היום עם צוות חוקרים ואנחנו מכינים תוכניות ליום שאחרי, בהיבט פיננסי, איך גורמים שהטעות שנעשתה עד כה לא תבוצע עוד פעם. מהיקף הכספים שהגיע לעזה עד כה היא הייתה יכולה להיות דובאי, לעומת מה שהיא נמצאת היום. היקף כספים עצום של עשרות מיליארדי דולרים שנשפך עליהם השנים, במקום למעלה יצא עזה תחתית במקום עזה עילית. אגב, אם סיינתי קודם ובזה אולי אני אסיים את החברות הסודניות, הן היו בעיקר לתשתיות, לקריאה וכן הלאה. תחשבו לבד מאיפה מגיע הציוד, הכוח אדם, האינפרסטרקצ'ר, המיומנויות כדי לחפור את זה. ותשלומים לשהידים וכן הלאה, זה בנק הדואר הזה. אבל רק אולי מילה, ביום שאחרי, אנחנו מכינים תוכנית שמבוססת כולה על פינטק ועל פתרונות הרבה יותר יצירתיים של טרייסבל, כיצד ניתן לנטרל את כלכלת המזומן, הצ'יינג'ים, הבנקים הפלסטינים, וליצור מנגנונים שכשהמיליארדי דולרים ישפכו על עזה, הם ישמשו לבנות חברה אזרחית ולא פעילות של טרור. לשמחתנו יש פה היום המון פעילות של פינטק והרבה טכנולוגיות שיכולים to facilitate that. אנחנו מוכנים את התוכנית הזו, כל ממשלה שפגשתי אותה והצגתי לה, לכולם בגדול נפלה הלשת ואמרו לנו, לא חשבנו על זה בכלל. התכוונו להעביר דרך האום, דרך אונרה וכן הלאה, וזה בדיוק לעשות את אותה טעות עוד פעם ולחשוב שייצא משהו אחר, כאילו מה יצא מהברז קולה. ולכן אנחנו בעצם יוצרים את התוכנית הזו ויש למה לחכות.
תודה. תודה. אז ניקח שאלות מכאן ומהזום, אם מישהו בזום רוצה לשאול. אה, סבבה, זה הזום. כן, עכשיו... אשמח להתחיל. כן, בבקשה. קודם כל, תודה רבה. אני, אם את יכולה להתייחס למה בין המידע הפיננסי הרגיל לבין חיבור למידע, נאמר, מודיעיני מסווג, והעבודה עם גורמים שהם אנשי מודיעין פרופר לבין אנשים שהם... החיבור הזה שבין האזרחי לביטחוני... שאלה מעולה. אז בעצם העולמות הללו משמשים בדרך כלל בקלאסיקה להלבנת הון ולפשיעה אזרחית כאילו יותר, עבודה עם משטרות, רשות מיסים. וגופי המודיעין בדרך כלל לא מכירים עד הסוף את הכלים הללו. לקחנו שנים להצליח לשכנע את המוסד, שב"כ, אמ"ן וכל החברים הטובים לבוא ולהתחיל להשתמש במידע הזה. עכשיו, הרבה פעמים הם אמרו לנו, אבל רגע, למה אנחנו צריכים אתכם בכלל? אנחנו לא עובדים בכלכלה הישראלית. הסברתי קודם שכל החצר האחורית של הכלכלה הפיננסית, זה המקור מידע שלך, לא מעניין. אז שתיים, אחד, ככה זה פועל בכל מדינה, והרשויות מחליפות ביניהם הרבה מאוד מידע. אז אמרו לי אנשים מהחברים הטובים מהמוסד, אז מה הבעיה, אני מדבר עם בלגיה, שוויץ או נולולו, לא משנה מי, הם יביאו לי את המידע הזה. וכל פעם שהייתי אומרת להם, חברים, לקח לכם 15 שנה להבין לעבור את הכביש, אם זה קריה, לקריית הממשלה, להבין שיש בכלל בישראל את האוצר המודיעיני הזה, ולהתחיל להשתמש בו, וליצור את האמון, כי כל מי שעובד בתחומים הללו, זה מסיבות ביטחונים עליהם וכן הלאה. למה אתם חושבים שהעמיתים שלכם בנורווגיה, פינלנד, או איפה שזה לא יהיה, עושים את החיבור הזה ונותנים לכם את המידע הזה? אמרו לי, וואלה. ואז באמת התחלנו לפעול במקביל. חקירה ביטחונית עם גופי ביטחון כאן, וחקירה אזרחית, הרשות לאיסור הלבנת הון מול הגורמים האחרים כאן האזרחיים. אנחנו מביאים את הזה, מעבירים את זה לגופי הביטחון, טונות של מידע, טונות של פיצוחים, בעצם שעושים את החיבור הזה של העולמות שבקלאסיקה בדרך כלל לא מפגשים. יש הרבה מאוד בעיות של אמון, כי גופי הביטחון, ובמיוחד השב"כ, לא יודעת כמה יוצאי השב"כ, נורא נורא קפוצים וחושבים שכל פריסת מידע שיש להם זה הדבר הכי סודי שרק יכול להיות. ברגע שהם קצת מוכנים לשתף ולהסביר, הפיצוחים הם מטורפים, המוסד יש לו הצלחות יוצאות אופן, הישגים כבירים, גם יחידות אחרות שבינתיים השנים בשבת, בבן וכן הלאה, המוסד היה זה שפצח את הדלת הראשון, מכפיל כוח מטורף שמחברים בין האזרחי והפליט והתחולה. זה מרתק באמת תחום שאני לא מכיר. דיברת הרבה על ההשפעה של הגיאופוליטיקה, של הפוליטיקה על החקירה הפיננסית. השאלה אם יש איזשהם דוגמאות לאיך חקירה כזו, חקירה יצרה איזשהם תובנות ברמה האסטרטגית, ואולי אפילו אני לא רוצה לשאול כדי התראה, אבל כאילו איזשהם תובנות שהן מהעולמות האלה, הפוליטיים, האסטרטגיים, הקשרים אולי בין... חד משמעית. קודם כל אמרתי, כסף מנהל את העולם, ואפשר מזה לעשות הרבה מאוד מכפלות. המודיעין הזה, א', אנחנו הרבה פעמים רואים תנועת כספים בפעולה. קודם כל זה מבוסס על טכנולוגיה ברמה הגבוהה ביותר. דברים שראיתם פה זה על אלגוריתמיקה של machine learning וכלים מאוד מאוד מתוחכמים. מה שאני מראה לכם זה דברים שכאילו כבר הבנו, AI, הרבה מאוד תחכום. ומכיוון שזה משפיע, הרבה פעמים, once אתה יודע את הדאטה הזה, אתה יכול לעשות איתו הרבה דברים. יכול להשפיע על מדיניות, על ממשלות, על בנקים. מספיקה דפיקת דלת קטנה אצל בנק ולבוא ולהגיד לו, תקשיב, אתה מארח אצלך פעילות כזו וכזו, שאם אני אחשוף אותה לעיתונאי או לגורם אחר, יכולה להפיל את הבנק, מספיקה כדי שהוא יקפל, בין-לייב, לסגור פעילות שלמה של חיזבאללה נגיד, במקום מסוים. להבדיל, כל מיני תחקירים כאלו ואחרים, לחץ על מדינות, והכלי החזק מכולם, הרשימות השחורות של הפאטף, שבעצם מכניסות מדינות לסנקציות כלכליות החזקות ביותר שישנן. זה כלי שאני לא יכולה בפורום הזה להרחיב, אבל זה כלי שנעשה בו שימוש פעמים רבות, לחשוב איך להציף פגמים של מדינה ככה, שהיא יכולה להיות נתונה לסנקציות מאוד משמעותיות, ואיזה אינטרסים יש לה בנושא. אם ירשה לי, לדעתי אמרה את זה במהלך ההרצאה עצמה, כי אתה מדבר לא רק על ההשפעה, אלא על תמונת המודיעין. ואז נגיד דרך כסף, זאת אומרת, הסיפור הטורקי, כשאתה מבין את השכבה של הסיוע הטורקי בכסף, אז אתה מבין שזה שכבה, זאת אומרת, יכול להיות שהמדינה, on the face of it, היא אומרת, אני לא כל כך מעורבת, ואז אתה רואה את המערך הכלכלי,
ואתה מבין עד כמה היא מעורבת בסיוע, זאת אומרת, זה... דוגמה מצוינת, מערך הצ'יינג'ים בטורקיה, שאגב, זה בדיוק זה, טורקיה אומרת, לא, לא, אני לא זה, היא אמרה, עכשיו היא כבר אומרת, שאין לה בעיה להגיד את זה, ובעצם מרשה להם לפעול בין מפריע, גם כשמגיע להם מידע מאוד ספציפי. איך הקשר שלכם עם המטל? אז המטל זה באמת אחד הגופים שאחראי על חלק בפעילות משיקה עם הרשות לאיסור הלבנת הון. אגב, ראש המטל היה בעבר ראש הרשות לאיסור הלבנת הון, באחד הגלגולים הקודמים שלה. יש קשרים מאוד מאוד משמעותיים, זה אחד הגורמים שמספקים להם את המודיעין כדי שהם יוכלו לפעול. יש עוד בזום? בזום אני לא רואה שמישהו רוצה. פה? הקריפטו, כמה משמעותי היה מכל הסוגי... שאלה מעולה. אז בקריפטו אנחנו רואים שזה זרזיף. אגב, זאת השאלה שהייתי בסנאט בארצות הברית, רק לזה, כל הזמן חזרו. קריפטו, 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 קריפטו. זה רק חתיכה קטנה בפאזל. זה לא גדול. יחד עם זאת, לא דיברנו פה לעומק על קריפטו, זה משהו שיכול כאילו לגדול בהיקפים עצומים. הם מנסים את זה, זה ניסוי כלים, הם גם חוששים לשים יותר מדי כסף בקריפטו. כי קריפטו גם יכול לרדת הערך שלו, אגב הם עברו יותר למטבעות שהם סטייבל קוין, שיש אתם אומרים על ערך לעומת דולר, כיום זה חלק קטן, עשרות בודדות של מיליונים לעומת תקציבים שראינו את ההיקפים, אבל זה טנדנסי שילך ויגדל ולכן חשוב לדעת לנהל אותו. תודה רבה שלומי. תודה לכם. יש לי מעמד ברבר שאני יכולה להעביר על קריפטו טרור ועוד כמה ו... זה שלי? כן. זה? זה שלי? כן, אני פשוט לא צריך לצאת את זה. כן? בשמחה. זה הכי טוב שאתה צריך לעשות. כל מי שרוצה את זה להביא כמו, אני אנסה לשאול. מי שיש לו עוד, מי שיש לו עוד. זה? לא, עשיתי את השיתוף הלא נכון. טוב, שלום לכולם. רק דיוק קטן, אני לא יושב ראש פימאט, יושב ראש פימאט זה אמר ברנע, אני הייתי יושב ראש שנה שעברה של הכנס השנתי של ארגון המודיעין התחרותי של פימאט, אמר לקחת קצת לאחור, בשנה אני גם אהיה, אז זה מה שעוד דבר קטן, לגבי ההצגה של תודה רבה להצגה. בשנים האחרונות, מאז ששברתי את הבנק כאישה מוקדמת, חלק ניכר מזמני באמת מנסה לקדם את החזון של המודיעין התחרותי באקדמיה בישראל. זאת גם, איך קראתם זה? אקדמיזציה בתחום. ובאמת ציינת חלק גדול מהמוסדות. אני גם מלמד בבן גוריון, בתחום ה-MBA, ומוסדות האחרים שנאמרו מקודם. שלא לא רוצה שיפקד מקומו של אוניברסיטת בן גוריון, כי אני חושב שהם היו החלוצים בתוכניות ה-MBA. טוב, אני, ההרצאה שלי היום תתחלק לשני חלקים עיקריים, אבל כמו כל דבר בצה"ל, אפשר גם לחלק לשלושה חלקים. האחד זה מה זה מודיעין תחרותי, ואני אעשה את זה מאוד מאוד בתמציתיות, מודיעין תחרותי בתחום העסקי. ואחר כך אני אדבר על שניים מתוך המאמרים שכתבתי על בסיס הדוקטורט, הדוקטורט שלי היה בתחום המודיעין התחרותי בגדול. איך הוא מסייע לחברות עסקיות. אני אדבר על שני מן המאמרים ואני אנסה גם לחבר, אני אחבר אותם לעולם המודיעין התחרותי, אבל אני אנסה גם קצת לדבר על החיבור שלהם לעולם הצבאי, כפי שתכף נראה. אז קודם כל, מה זה מודיעין תחרותי? נגדיר אותו, יש פה שלוש הגדרות, נלך ישר, אני אלך ישר בגלל קוצר הזמן, אפשר להגדרה האחרונה, שהיא הגדרה של ארגון המודיעין התחרותי העולמי, שאני מאוד אוהב אותה, כי היא ממש מדייקת את התחום. אני אומר ככה, דבר ראשון, מדובר בתוכנית אופנה על אופניה, תוכנית סדורה, תוכנית אתית, זאת אומרת, אתה לא, אתה, קודם כל היא מובנית מאוד, אתה לא עושה דברים בשלוף, אתה עובד מאוד מובנה, מאוד מתוכנן, ב' אתה עובד על פי קוד אתי, אחר כך אציג דוגמה של קוד אתי, כלומר, קודם כל אתה עובד על פי החוק, בהשוואה קיצונית זה מול מה שאתם מכירים, העולם הצבאי והגופים הביטחוניים, פה אנחנו עובדים לא רק על פי חוק, אנחנו עובדים על פי קוד אתי, כלומר, יש פה מדרגה נוספת, שאנחנו צריכים לא לעבור אותה, לאיסוף, איסוף מודיעין, כמו שאנחנו מכירים כולנו, לניתוח המידע ולניהול של המידע החיצוני
והסביבה העסקית שבתוכה פועל הארגון. סביבה עסקית במובן הכי רחב של המילה, כשהמידע שאנחנו מדברים עליו הוא מידע שבעצם אנחנו מכוונים הכי גבוה שאפשר. זה מידע אסטרטגי, גם טקטי אבל גם אסטרטגי, שיכול להשפיע, בעצם הוא אמור להשפיע על התוכניות העסקיות של החברה, בטווח הקצר וגם בטווח הבינוני ואפילו בטווח הארוך. זה ככה הגדרה מלמעלה, וכולכם פה אנשי מודיעין, אני אראה לכם משהו שאתם מכירים אותו, אני חושב יותר טוב ממני, על מעגל המודיעין התחרותי, המעגל המודיעיני המפורסם. אז אנחנו מתחילים, איך זה מתחיל? מתחיל בתכנון ומיקוד, יושב ראש הגוף העסקי, או הנהלת הגוף העסקי, או גם הבכירים של הגוף העסקי, מגדירים מה הם רוצים לדעת, מה המידע שמעניין אותם. אוקיי, זה דבר שהוא תמיד נכון, דיברנו שעובדים מובנה, נכון? אנחנו מדברים פה על ציוחים, כמו שאנחנו מכירים, ציון מדיניות חיוניות או ציון מדיניות חשובות. בתחום של המודיעין התחרותי קוראים לזה KITS, Key Intelligent Topics, אוקיי? נושא העניין מודיעינים, ופעם שהגדרת אותם, אתה מתחיל לאסוף את האינפורמציה, את המידע, ואתה בגדול אוסף אותם משני שכבות, לשני מישורים שבהם אפשר לאסוף אינפורמציה, כמו שאנחנו יודעים. בעולם העסקי אנחנו מדברים על שני מישורים, אנחנו לא הולכים למקומות האחרים בדרך כלל, שאנחנו מכירים עולמות המודיעין, אנחנו מדברים על מידע גלוי. מידע גלוי נקרא לרוב, הוא נקרא OSINT, Open Source Intelligence, אבל היום, בגלל ההתפתחות הדרמטית של האינטרנט, אז בעצם רוב המידע הגלוי נמצא, רובו, לא כולו, נמצא באינטרנט. אמרתי, הדגשתי לא כולו, כי יש גם מידע גלוי שנמצא במקומות אחרים, צריך גם להגיע אליו. והסוג השני זה המידע, כמובן היומית, המדעין האנושי, שנגעת לו בהרצאה שלך, אנחנו מכירים אותו וגם ניגע בו קצת בהמשך. וכמובן, כמו עיתונאי טוב, מה אנחנו עושים? עושים אימות. אם אפשר שתי ידיעות, אם אפשר עוד יותר, אז שלוש ידיעות כדי לאמת, לתת אפילו איזשהו מדרוג, לראות אם הידיעה היא באמת ידיעה זהב או ידיעה טובה. השלב הבא הוא שלב קריטי, כמו שאנחנו כולנו יודעים, באירועי 7 באוקטובר. אתה יכול לאסוף את המודיעין הכי טוב שבעולם. האיסוף הוא תנאי הכרחי, אבל זה לא מספיק. בסדר? אם אתה עושה את הניתוח, כן? יש פה אנשי חטיבת המחקר. אם אתה מנתח לא נכון, אתה מטה, על בסיס המידע הגלוני אתה מקבל מסקנות שגויות, אתה יכול לגרום לאובדן של כל המלאכת האיסופית, ולכן, למשל, אני הייתי מנהל המודיעין התחרותי, בין היתר, בין תפקידי על בנק הפועלים, הייתי מנהל המודיעין התחרותי של הבנק, הייתי ראש אמ"ש של בנק הפועלים במשך כשש שנים, הקמתי את היחידה וניהלתי אותה. אחרי שהבנתי מה חשיבות המודיעין האוסינטי, גייסתי מידענית מקצועית, שלימדה אותנו איך מוצאים מידע באינטרנט. ואחרי שהבנתי כמה חשוב האנליזה, גייסנו גם מישהי שבא מהתחום, מודיעין הצבאי, וזה בכלל, זה ממש ירים את היכולות של היחידה בכמה דרגות. אז התחום הזה הוא קריטי לנושא של הניתוח. אני פשוט לא מחדש כלום, אבל שתדעו שזה גם בעולם העסקי. עוד שני שלבים חשובים זה ההפצה, ההפצה של התוצרים, שיכולים להיות בכמה רמות, בכמה סוגים, וההפצה זה לא רק bottom up, זה לא רק לרמה הממונה. אתה יודע, אני הקפדתי באמת להגיע לישיבות הנהלה, לישיבות דירקטוריון, לעבוד מול רמה ממונה, אבל גם טופ דאון, גם לאנשי השטח, אלה שרואים את הלבן בעיניים של הלקוחות, של המתחרים שלנו, בסדר? ועוד דבר חשוב שאני רוצה להדגיש אותו בתחום העסקי, זה משהו שלא בא בפקודות, ועל זה כתבתי מאמר נפרד שמדבר על ה-embeddedness, ההטמעה של המודיעין בארגון. אם הארגון לא מטמיע, אין בו לעובדים בארגון, לעובדים שבאים במגע עם המתחרים, אין את המודעות לנושא של התחרות, בסדר? עכשיו תעשו את האנלוגיה הצבאית, כן? ולא רק יחידות איסוף צבאיות מקצועיות, זה כל מי שמגיע ורואה אויב. עכשיו הצבא הלך לכיוון הזה, אנחנו קוראים הרבה על זה שהמודיעין מגיע ומתחבר ליחידות שדה, שהיא ממש ברמות של חי"ר, אבל זה משהו שבשנים האחרונות במודיעין, הדבר הזה הוא קריטי, אני קצת ארחיב בהמשך, גם מה דיברת, הנושא שיש לך, שהמוסדות הביטחוניים מתקנים בך, כן? שיש לך עשרות ומאות אלפים של... אוקיי. אוקיי. אני, דרך אגב, בנושא הפצה, הוא קריטי. בקורסים שאני מלמד, לא לימדתי את זה בכלל. בשנה האחרונה התחלתי ממש שיעור שלם לדבר על ההפצה, כי זה חשוב. ועשית עבודה, והעבודה נשארה צריכה לשולחן, בעצם מעט מאוד מקבלי החלטות. אוקיי. רק לתת כמה דוגמאות של מה זה, מה הם נושאי העניין שמעניינים את החברה העסקית. יש את הרמה האסטרטגית, יש את הרמה הטקטית. ברמה האסטרטגית, מה מעניין אותנו לדעת? קודם כל מעניין אותנו לדעת מי המתחרים שלנו.
במאה המתחרים החדשים הצפויים. בסדר? זה נושא קריטי, אקוטי, ולכן אמרתי שכשמסתכלים על הסביבה העסקית, צריכים להסתכל מחוץ לקופסה. דוגמה נוספת, טכנולוגיה חדשות בעוד חדשנות משבשת, שזה משהו שאנחנו חווינו אותו בתקופת הקורונה, שזה משהו שיכול אגב להפיל חברה, בסדר? לכן זה משמעותי מאוד. אם אנחנו מדברים על חברה שיש לה פריסת רשת, נניח סניפים, כמו בנקים, או חברות קמעונאיות, שופרסל, או סופרפארם וכך הלאה, מה המדיניות של פריסת הרשת של המתחרים? כן נכנסים למגזר הערבי, כן נכנסים למגזר הרוסי? אני יכול להגיד לכם ש... מוקלט, נכון? כן. אוקיי, אז אני אגיד את זה בעדינות, אבל הוא מספיק שנים שאני יכול להגיד את זה, עברו כמעט 13 שנים. יש התיישנות, אני חושב, אחרי 7 שנים. הכניסה של בנק הפועלים למגזר הערבי הייתה בעקבות עבודה של יחידת המודיעין התחרותי. בסוף השנה, אנחנו ראינו יחידה אסטרטגית, המנהל שלנו היה מנהל חטיבת האסטרטגיה, שהוא היה מספר 2 בבנק. מנהל אסטרטגיה ישב בחדר סמוך אליי, אני בחדר ולימין, אני בשמאל, שירותים חלל משותף, מתחם של עבודה משותף, לקראת תוכנית עבודה השנתית, התיישב מולי, דיברנו, אמרתי לו, אוקיי, מה מעניין? ואמרו, לימד אותך, דיברנו ארוכות על כמה נושאים, לימד אותך על הנושא של הפריצה של הסניפים שלנו במגזר הערבי. אוריקה, עשינו עבודה, גילינו כמה אנחנו לא נמצאים שם, ניסינו להבין לעומק למה אחרים כן נמצאים שם ולמה הם לא נמצאים שם, להבין יש פה פרוס וקונס. והבנק קיבל החלטה, אחרי שהבאנו את העבודה הזו להנהלה, קיבל החלטה להיכנס למגזר הערבי. זו דוגמה קלאסית שיחידת המודיעין משפיעה על מהלך אסטרטגי של הבנק. אוקיי, נדלג על אלה. אני רוצה לעבור לדוגמה מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. את משפטנית, את אולי זה יעניין אותך. זו דוגמה של קוד אתי. תראו, קוד אתי, קודם כל אני אגדיר לומר כך, להרבה מאוד חברות יש קוד אתי. קוד אתי כללי של התנהגות העובדים, איך עובדים צריכים להתנהג. למעט מהחברות, ובעיקר לחברות הגדולות, כי יש לנו חלק השקעה וחשיבה, יש, בתוך הקוד האתי יש פרק. עכשיו, הפרק הזה יכול להיות כמה שורות, ואם יש יחידת מודיעין תחרותי בארגון, אז הוא יכול להיות קצת יותר מכמה שורות, שאומר מה מותר, מה אסור. ופה יש דוגמה של חברה עסקית מהגדולות בארץ. שאומרת, כאיילישה, איסוף מידע מתחרים יעשה קודם כל על פי דרישת החוק. זה משהו, כשאתה מנסה לגייס, לשכנע עובדים שיספרו לך מה קורה אצל המתחרים, מה הם יודעים, אולי הם בתוך הפעילות האישית שלהם, אז הם אומרים כאלה קודם, תשמע, אל תסבך אותי. עזבו את מה יוצא לי מזה, כן, אמילי. אני מה יוצא לי מזה, עזבו, קודם כל, אני לא רוצה, אנשים רוצים בבסיסם, בטח עובדי בנק, או עובדים בחברות, אוקיי. נקודה הבאה, מותר לקבל מידע על מתחרים את הלקוחות שלהם, לרבות עובדים של החברה שהם לקוחות של חברות אחרות. מותר להם לספר את המידע הזה, אבל רק אם המידע הזה הגיע אליהם במעמדם כלקוחות. לא אם הם שמו קסקט על הראש והתחילו, אוקיי? ושימו לב גם לזה, מותר לקבל מידע על מתחרים, כולל מידע בכתב, אם המתחרים לא שמרו עליו, לא נענו אותו בארון, מה שנקרא, אם אתה נכנס לסניף של חברת ביטוח, או... גוף אחר, שאתה רואה שם ברושורים על המדף, אתה יכול, ואולי אפילו בכוונת מכוון, שתסתכל, זה בסדר. זה דוגמה נוספת. עוד מקבץ של דוגמאות. לא חותם לפרטיות, גם אם אתה מביא מידע סופר חשוב, אתה יודע, יש דוגמה אישית, אבל היא לא... האנקדוטה היא לא להקלטה. מה שמעניין לך זה המידע, אוקיי? נניח, המתחרה שלך עשה כך וכך, לא חשוב, אלא הסיבות, עם קשורות ברכילות, בסדר? אפילו רכילות צהובה. חשוב זה המידע עצמו, אין לפגוע בפרטיותו של אדם. מקבץ אחר אומר, נושא של סוד מסחרי. הנושא הזה, שהוא קיים בעולם העסקי, כמובן הוא לא מגבלה שקיימת, או כמעט לא קיימת, אם היא קיימת, היא קיימת בגלל היבטים אחרים בעולמות הביטחוניים. אסור לקבל מידע שמודד כסוד מסחרי, אני לא אכנס פה להגדרה, היא רשומה פה, זה חיתוך. כלומר, כל התנאים שרשומים פה צריכים להתקיים, די בכך שאחד מהם לא יתקיים, והמידע הזו לא סוד מסחרי. אם אתה נופל פה לפינה הזו וחושף סוד מסחרי, אתה חושף את החברה שלך לסיכון מאוד, מאוד משמעותי. בסדר? אני בכוונה מגביל כל הזמן את המגבלות שיש בעולם העסקי לעולם המקבץ אחר. אין לתגמל מידע, מסירת מידע על מתחרים, שוב, זה כמובן לא קיים בעולמות שאתם באים מהם.
פותח סוגריים, אני יודע שלפעמים זה נעשה, אני לפעמים מוחלט נגד העניין הזה. התגמול יכול להתבצע גם בדרכים אחרות, יש מכתבי הערכה, יש שיחה על הכתף מגורם בכיר בארגון וכולי, אני לא חושב שתעשו את זה. ודבר נוסף, עובד החברה ולהציג את עצמו בשם נגד התחזות, בסדר? למשל, אם אני הולך לכנס, יש טענה, נכון? לא צריך להפוך אותו. למשל, אני, אצלי היה כתוב, גם בכרטיס ביקור, שאני עוזר מנכ"ל בבנק הפועלים בחטיבת האסטרטגיה. אין פה שום דבר שהוא לא נכון, בסדר? וכמובן, כמובן, הכי חשוב, או לא פחות חשוב, להיזהר מ... בסדר? שעושים עלינו מודיעין. כשאני שותה בירה עם איש החברה המתחרה שלי, או מישהו שהייתי אצלו בתערוכה, והוא, מה שנקרא, משחרר מידע, אז צריך, אתה צריך להקשיב, לא כמה שפחות לדבר, ואם אתה מדבר, צריך מראש לתכנן על מה אתה הולך לדבר. איך אוספים? קצת להרחיב בנושא האיסוף. הנושא של הרשת האיסוף שדיברת עליו הוא מאוד מאוד משמעותי. רשת האיסוף כוללת ברמת רמת האוטופיה, אם רוצה, את כל עובדי החברה. עכשיו, זה אוטופיה, למה? כי אתה אף פעם לא מגיע למצב, בטח לא בחברות גדולות, שכל עובדי החברה יהיו אנשי המודיעין שלך, הסוכנים שלך, אבל זו שאיפה. השאיפה הזו היא תמיד נכונה, היא נכונה ברשות, היא נכונה בגופים ביטחוניים להגביר ככל האפשר, היא נכונה גם אפילו בצבא, שהוא רוצה להרחיב, שיהיו כמה שיותר תצפיתנים, כן? שהיחמם לא יהיה רק איזה יחמם, אלא שכל מי שבשדה נמצא ורואה אויב יוכל לדבר, אחר כך אולי לרכז את זה בטבלה, מרכז את בסוף. והשאיפה היא תמיד להרחיב את זה כמה שיותר, וזה מאוד קשה, כי זה מחייב הכשרה. לא כל אחד יודע מה אתה רוצה שהוא יספר לך עליו. זה מחייב הכשרה, זה מחייב השקעה גדולה, ואחר כך זה מחייב שמירה על קשר עם אותו גורם, כי אחרת אתה מאבד איתו את הקשר, או שהוא לא מקבל פידבק, אז הוא נמוג. לא יודע איך זה אצלכם, אבל זה החוויה בעולם העסקי. שהאנשים האלה, אם אתה לא מתחזק את הקשר איתם, הם נמוגים. בסדר? לגבי הסעיף האחרון, גם אותו אפשר למצוא לו מקבילות בעולם המודיעיני, בעולם העסקי יש מגבלות של NDA, כלומר, הסכמי סודיות שאתה חותם עליהן, ובגדול, מה שאנחנו מלמדים, שוב, אני יודע שגם פה לא תמיד מקפידים על זה, מה שאנחנו מלמדים זה שאתה צריך לכבד את ההסכם שהעובד חתום עליו. כלומר, אתה מראה לעובד שהיה בחברה אחרת. קיבלת מידע, נניח ממה שם, מ-HR של החברה שלך, שהנה, זה לעובדים שהגיעו אלינו מחברות אחרות, זה קורה. ובשנים אחרות זה קורה יותר ויותר. אתה מזמין אותו לשיחה, אתה אומר לו, תשמע, אני מחטיבת השיווק, חטיבת האסטרטגיה, אולי אפילו מודיעין תחרותי, ואני רוצה, תספר לי, אבל אתה חייב להגיד לו, תספר לי, במגבלה, אתה חתמת על הסכם סודיות, אל תגיד שום דבר שמנוגע למה שחתמת עליו. זה כמובן מגביל מאוד את יכולת איסוף המידע, אבל זה עוד פלח בים המידע שאנחנו עושים. טוב, נושא של תערוכות, שוב, זה אחד מגורמי האיסוף, אחד מיחידות, היכולת לאסוף מידע בתערוכה היא מאוד מאוד משמעותית, וזה ממש תורה שלמה איך עושים את זה. הנושא של הבירה הוא משמעותי מאוד, כן? שהולכים לשתות בירה עם מי שניהל את הדוכן שמעניין אותך. אוקיי, אני עוצר פה, בוא נעבור לדבר. עוצר פה על המודיעין התחרותי, כמובן בסוף בשאלות, אני אשמח להרחיב אם יהיה לכם שאלות על העולם המודיעין התחרותי. אני רוצה לדבר עכשיו על שני המאמרים שאמרתי לכם. המאמר הראשון מדבר על, אני כתבתי למעלה בראשי פרקים, בשביל שכל אחד, אם זה מעניין אותו, אימפקט פקטור, או איפה זה פורסם, על נושא היכולות הדינמיות והמודיעין התחרותי. אז בואו ככה, קודם כל נגדיר מה זה יכולת דינמית. יכולת דינמית זה יכולות ארגוניות הכי, ברמה הכי גבוהה שיש, שבעצם מדובר על היכולת לחוש את הסביבה העסקית, סנסינג, לחוש או לטור את הסביבה העסקית. יכולת השנייה זה יכולת לנצל הזדמנויות עסקיות או להתמודד עם איומים, והיכולת השלישית זה יכולת לבצע שינויים בארגון. אוקיי? ופה מה שאנחנו ניסינו לבדוק במאמר הזה זה איך המודיעין התחרותי, מקורות המידע, יכולים לעזור לנו לפתח את היכולות הדינמיות, כי ההנחה היא, זה לא הנחה, היא הוכחה.
זו יוכחה במאמר אחר שיכולות, הפיתוח של יכולות הדינמיות האלה, התמודדות עם איומים, שינויים ארגוניים, עוזרת לארגון להעביר רווחים יותר משמעותיים. אז במאמר הזה הראינו, המאמר שהיה, המחקר פה היה מאוד מורכב, ועשינו גם רעיונות עומק וגם שאלונים עם 139 משתתפים. מה מצאנו? מצאנו, קודם כל, שיש שימוש בשני סוגי מקורות המידע. זאת אומרת, אין פה הישענות. אני מדבר כרגע על הרעיונות שהיו, 12 הבכירים שרעיינו, חברי הנהלה, כולם השתמשו גם ביומית וגם ברוסית. בסדר? ואחד, לגבי ניצול הזדמנויות, תהליכי קבלת החלטות לחבירה לשוק חדש, פה שימו לב, ואותנו כותיף כל זה הפתיע, היה פה שימוש רב באורסית. הייתי בטוח שיהיה פה שימוש ביומינט, אבל יש פה ממש ציטוט של אחד של מנהל השיווק ואחת בחברת אופטיקה גדולה, שממש דיבר על זה שמנהל המודיעין הביא להם מודיעין מהאינטרנט. אוקיי? לגבי שינוי ארגוני, שפה לקחנו כדוגמה פיתוח של מוצרים חדשים, שוב, כל אחד יכול לעשות אנלוגיה לעולם הצבאי, פה ההישענות הייתה גם כן הישענות משמעותית על אורסינט, על וייבינט או אורסינט או דבר, והתוצר הכי משמעותי פה היה מה? הטבלה של השוואות של המוצרים, איזה מוצרים אנחנו מייצרים, לעומת מה המוצרים שהמתחרים מייצרים, מתוך ההשוואה הזו יוצאים למסקנה שאוקיי, אנחנו צריכים לשפר מוצר או לחדור לשוק חדש עם המוצר שלנו. וכך הלאה. וגם להחליט על הקמה של מרכז רווח חדש. פה הייתה דוגמה של הקמת מרכז רווח חדש בארצות הברית, שוב, על בסיס מידע מהאינטרנט. שוב, זה יכול, אני חושב שזה מפתיע, אבל ככה זה היה במקרה שחקרנו. ופה בעצם יש סיכום של איך המייחלים של המודיעין, כן? וויבי, האוסינטי והאילומינטי, עוזרים לנו לפתח את היכולות הדינמיות, השוואה בין מוצרים, החלטה על חדירה לשוק חדש, או החלטה על פיתוח מוצר חדש, או החלטה על הקמה, פתיחה של יחידה עסקית חדשה. אז ככה, קודם כל, כמו שאמרתי, אני חוזר, אני מסכם את המאמר הראשון, לפני שאני עבר השני, כל המוראיינים, 12 במספר, דיברו על שילוב של שני מכלי המידע, שני מאגרי המידע, גם היומינטי וגם האוסינטי. זאת אומרת שזה, אבל מצד שני, זה שהשתמשו במידע היומינטי, סליחה, אוסינט, מידע וויבי, זה לא הפחית בחשיבות המידע האנושי, אוקיי? שני המאגרים האלה הם חשובים, לפי המחקר הזה. מה שעוד היה מעניין לשמוע זה שלאף אחד מהם לא הייתה יחידת מודיעין תחרותי מובנית. ואני כבר פותח פה סוגריים ואומר, בישראל לפחות, יחידות מודיעין תחרותי נמצאות, אורגניות, רק בגופים גדולים, כמו הדוגמה היחידה שאני ניהלתי, שהייתה בבנק. אז מי הגדיר את זה כמודיעין, אתה או הם? את היחידה? את מה שהם עושים. עכשיו, מה שהיחידה עושה? אתה הגדרת למוענים שזה מודיעין? אני הקמתי את היחידה. לא, במאמר. במאמר? כן, זה ברור, כן. מה? לפי השאלות, הם הבינו טוב מאוד שמדובר על מודיעין, כן. אוקיי. אבל הם עצמם לא השתמשו בו? לא, לא השתמשו, לא, לא. לכן, קל וחומר, לא הייתה להם יחידה, כן. לא השתמשו, לא. השימוש במילה מודיעין הוא מפחיד, הוא לא... גם אצלנו, התלבטנו ארוכות אם להשתמש במילה הזאת. אני יודע שמי שהחליף אותי קרא לה, אני חושב, יחידת המחקר של הבנק. אני מסביר את זה, יש כאלה שקוראים לזה יחידת התובנות. חתימת המחקר בבנק ישראל. כן, אז זהו, אני לא רוצה, זה קצת הולך את החוק עדיין. אבל השאלה שלך היא ממש במקום, כי המילה מודיעין מאוד מפחידה. אנחנו בסדר, נכון? ארבע דקות. ארבע דקות? אוקיי. זה מושג ניטרלי, מודיעין עסקי זה מושג המקום. אוקיי, אז אם יש לי ארבע דקות, אז אני אדבר על המאמר השני. מודיעין תחרותי. כלומר, יש הבדל בין עסקי לתחרותי. אז אוקיי, אז לגבי המאמר הראשון, אמרנו, המאמר הראשון מדבר על זה שמדברים גם על יומינט וגם על אורסינט. אי אפשר לשלול את האורסינט, את היומינט, בגלל שהאורסינט כל כך עלה והשתפר. עכשיו, המאמר השני, הוא סוג של ניסוי, שזה יתרון גדול, ובמאמר השני, אני מתעלם גם מהגדרות, הטלות סביבותיות,
אבל מה שמצאנו במאמר השני זה משהו מאוד מעניין. המתודולוגיה הייתה ניסוי, קיבלו תרחישים, חילקנו את המרואיינים לארבע קבוצות. מה השאלה? היו תרחיש אחד, היה פה זה ברח הקו. שני התרחישים הראשונים הייתה דוגמה של הזדמנות עסקית שבקורה במידע גלוי, או שני הזדמנות עסקיות שהמקור הוא או פעם אחת בוויבינט או פעם שנייה באוסינט, ובשניים האחרים זה איומים, אוקיי? מתוך התרחיש הם היו צריכים לזהות, באמת לראות, גם בדקנו שהם זיהו נכון וגם לראות איך הם עונים על השאלות. ותראו מה המסקנה שהגענו אליה. קודם כל, מה חשבנו? שהיומונט עבר זמנו בטל קורבנו. חשבנו פה, הגיוני, נכון? תראו את המסקנה, ופה בניגוד למאמר הקודם... הנה החיבור. הממצאים הראו בצורה ברורה שדווקא היומית הוא הדומיננטי. איך חיפשת את זה? לפי הסרטים, לפי פה. לא, מה הייתה השאלה? מה היה בתסרטים? לא, מה ביקרת? לא, זה את הסרטים, כן, ממש קטן מתסרט. ואז על פי התסרטים נשאלו שאלות, שהשאלות הביאו אותנו, השאלות, כל אחת מהן הייתה כאילו סוג, אחד גורמים, שמהגורמים האלה יכולת להבין האם מדובר באיום. ועד כמה אתה מייחס אמינות לדיווח, דברים מהסוג הזה? מה אתה עושה עם המידע הזה? אתה משאיר אותו אצלך, אתה רץ הלאה. האם זה מניע לפעולה או לא? ואז אתה אומר, כשיש הזדמנות או איום, זה הייתה אחת השאלה. או סימפטום איומינט, מה אתה מניע אותך לפעולה? אני מניע. כן, אתה... איפה המקלדת? אני יכול להראות לך אולי, אולי יש לי את זה פה. אולי פה המקלדת, אולי במקרה לשקט מוסתר, אני אוכל אפילו להראות אותו. זאת אומרת שהיומינט הוא יותר הניע לפעולה מאשר... חד משמעית. מאשר היורוסים. כן, רגע, נראה אם יש לי את זה פה. רגע, אני יצאתי מהשיתוף מסך, אחר כך אולי נחזיר אותו, אבל כן, רק בשביל להראות אם יש לי, במקרה, אם יש לי את התסריט. כן, הנה. לא, זה השערות, לא. זה השערות. לא, אין לי פה את התסריט, אבל בגדול זה משהו ש... משהו שאתה אמרת. יש לי תחושה ששיתוף המסך נעלם, אם אתה רוצה לסדר, ואם לא נמשיך. לא, צריך לעזור לזה, אין לנו זמן. אז זה קודם כל העניין הזה שבאמת, על בסיס השאלות שנשאלו והתשובות שנתנו, היה ברור שהיומנט הוא הדומיננטי למניע, כלומר, לצאת לפעולה. ואנחנו ניסינו לתת הסברים אפשריים לדומיננטיות של היומנט, אחד מהם זה עודף המידע. אנחנו חשבנו, אני כשיש לך הרבה מידע, אתה פשוט, אתה לא ניגש לשם, אתה הולך למקומות שיותר ככה לגשת, ובגלל אי-הוודאות, אנחנו לא על איומים, נכון? בגלל אי-הוודאות חשבנו שמנהלים יוצאו יותר לגשת, כשיש איום, לגשת ולדבר עם מקור המידע, כן? תעשו עוד פעם, תעשו את האנלוגיה, מה שאולי לא קרה בשבעה לאוקטובר, לדבר עם אותו אדם שהביא את המידע, להבין ממנו מה בדיוק היה, לא לקבל את הניתוח, אלא לקבל את המידע הגולמי, ולקבל אותו ישירות ממי שדיווח אותו. זה דבר שכמובן אפשרי הרבה יותר ביומית מאשר ברוסית, אבל המסקנה פה הייתה מאוד ברורה, ואני מוכרח להודות, אולי היום אנחנו חכמים בדיעבד להגיד שהיא מאוד לא מפתיעה, אבל הרבה פעמים שאמרנו, מודיעין עסקי, מה הבעיה? אני יושב על הכיסא, אני לא קם, יש לי את הכל באינטרנט, בסדר? לא, חד משמעית. בסדר? טוב, הרבה אינטרנטיות הייתה יותר כשזה איום. נגע לאיום. כן, חד משמעית. כשזה נגע לאיום, אופו, אני אתחבר לאירוע המטלטל של השבעה לאוקטובר, אבל פה טלטלות, ג'ולץ, כן, שהמחקר הזה היה טלטלות, זה אירוע מטלטל. אז זה אמרנו, שלחות... זה הסיכום. כן, הסיכום שעשינו, אוקיי, אז הנה הסיכום. הכנתי, גם לבקשה, ואמרתי שאני לא יודע איך אנחנו נהיה בזמנים, אני חושב שאנחנו עוד 6:30, לא? כן, אנחנו רוצים. עכשיו, סבבה. קודם כל זה, אתה מפרגן, לא, אי אפשר, אי אפשר, אני אומר כאן, תראו כאן. אני חשבתי תוך כדי, אבל דילגתי, ואני מניח שיהיו שאלות, אבל אמרתי גם בואו, אפילו לא יהיה תוך כדי, בואו נראה נקודות שאני כאחד שבא גם מילואים, כן, אבל לגבור כמה שנים, אבל קצת קורא עיתונים, מה היה ואיך אני יכול להשוות את זה לאיך אנחנו עובדים במודיעין התחרותי, בסדר? עכשיו, איך אנחנו עובדים במודיעין התחרותי, אני מכיר היטב, איך אנחנו בצבאי, אני מכיר דרך אוסים, דרך העיתונות. אז בואו ניקח דוגמה ראשונה. אני ביטלתי פה את הנפשות כי רציתי שזה זריז, כי חשבתי שזה יהיה ממש בסוף.
הנושא הראשון, דיווח ידיעות גולמיות, גולמיות, כן? התצפתניות. במלא הערך הארגונית. עכשיו, אני לוקח ארגון, תגידו, בסדר, אבל אין ארגונים עסקיים שבסדר גודל של הצבא, נכון? נכון. אבל ארגונים עסקיים בארץ הם, כן? אני עבדתי בארגון שהיו 12,000 עובדים. זה לא צבא, אבל עדיין אין מצב בעולם של ידיעה גולמית שמצטברת, שנתקעת, ולא הופכת לא עולם בצורה, בתצורה כזאת או אחרת, עד למעלה. ופה, כולנו מכירים, בכל זאת, למי שקצת שכח, בסדר? לא יקשיבו להם, אין דבר כזה. אני לא מדמיין מצב, אני זוכר, להפך, אני זוכר מצבים שהמנכ״ל תקף אותי בישיבות החצי שנתיות ושנתיות, על מידע שהבאתי, על ניתוח שעשיתי, על בסיס מידע ברמה X, הוא אמר לי, תשמע, אני יודע דברים אחרים, תבין אותה, אוקיי, וזה גרם לזה שהלכתי והייתי צריך להביא עוד מידע, הלכתי ביוזמתי, הבאתי עוד מידע עם עוד אנשים, יצאתי איתם לשטח, הבאתי מידע בלי לפרט כי אני מוקלט, מידע שתמך הפעם לא על בסיס ניתוח, אלא על בסיס ידיעות גולמיות, ובעיניים, ראינו בעיניים את הפעם שדיברנו עליו, שאמר המנכ״ל, תשמע, הניתוח כנראה היה נכון, הנה תראה, ואפילו שלחתי תמונות, אני זוכר שזה היה אפילו תמונות מהשטח. זאת אומרת, אין מצב, הדיאלוג היה כזה שאתה לא יכול, אין מצב, אם אתה... אתה אומר שאין סינון בהעלאת הכל ידיעה... לא אמרתי שאין סינון. לא אמרתי שזה ידיעה ערכית, כשידיעה ערכית, היא רצה, היא תחת מוטה. זהו, אוקיי. מי מגדיר מהו ערכי? בטח, נהל היחידה. אבל נהל היחידה, בסדר. כן, שומע. התצפיתניות הייתה אמורה להגיד מה ערכי. ועם מעלה את זה. מי הייתה אמורה להגיד? מפקד התצפיתניות, נגיד. ואז היא מעלה את זה כמה נוגע, הוא היה צריך להחליט את זה ערכי כדי להמשיך לעלות למה. זה לא עלה? זה לא עלה ממפקד מכמה נוגדה. לפי מה שאני מבין. בסדר. הוא החליט שזה לא מספיק ערכי לעלות למעלה. זה כמו שתגיד שיש איזה עימות בסניף בנק. לא, זה קשר לצבא. שרשרת קצרה. אז אם אתה מכיר... יש פחות. אז אני אפילו שמתפתח. בעצם הייתה בגופי מודיעין, תחרותי, יש מערכות לאחסון המידע, לאחסון המידע ולאחזורו וחיפוש מידע. המערכות האלה פתוחות, והמידור שם הוא קיים כמובן, אבל הוא קיים במידה פחותה מאוד ממה שכנראה שקורה בטבעיה של מידור. ואז יש אפשרות לגישה לידיעות וגם לסקירות. זוכרים שדיברתי על הסקירה, אמרתי כמה היא קריטית? כי אתה עושה כזו סקירה, אגב, כזו ידיעה מהסוג הזה, ועוברת כידיעת חירום כזאת, ישר, באותו יום. אם זה משהו מאוד מאוד קריטי, ואם לא, אז אתה עושה, כמו שאנחנו מכירים, אתה עושה את האנליזה, מוציא דוח, אבל אתה מקבל החלטה, עכשיו אתה לא עושה את זה רק לבד ביחידה, אתה לא כמה אתה מקצועי, אני במקרה באתי מהשטח, אז אני הגשתי מספיק מקצועי לעשות את הסינון, ולהחליט מה, אבל לפעמים אתה צריך להתייעץ, יש גופים מקבילים לך, ורק כמה שיותר אנשים, שאני מסכים שהאנלוגיה לא מלאה. עכשיו, דוגמה הבאה, הפצת הסקירות, זה ממש מתחבר לפה, לרוח, למעלה, לרוחב ולמטה, בסדר? ורטיקלי והוריזונטלי וגם טופ דאון לרמה הטקטית. אז פה הסיפור זה כבר רמה יותר גבוהה. לא, בעצם לא יותר גבוהה, זו אותה רמה שזה לא הגיע לקמ"ן דרום. הנה הכתבות הרלוונטיות. שוב, אני לא רואה מצב שזה קורה בחברות עסקיות. נכון, סדר גודל הוא שונה. ואני בכוונה רץ לחברות עסקיות מאוד מאוד גדולות, גם שם דברים שהם כל כך דרמטיים, כל כך משמעותיים, הם לא נשארים ביחידה, הם לא נשארים אצל המדווח, ואם כן, זה קשר, בסדר? זה קשר כמו שקרה לנו פה, ששם יש לו משמעות אולי שחברה יכולה להתמוטט, פה המשמעות הייתה אחרת לגמרי, אבל פה גם היו... אני מנסה רגע ללכת איתך עם האנלוגיה, כן, כאילו, לקוח נכנס לסניף של בנק הפועלים, ומספר שהוא קיבל הצעה במקום אחר. זה כאילו סוג של מקביל למה שהתצפיתניות רואות. זה לתצפיתניות. קיבל הצעה בבנק אחר. זה הקבלה לתצפיתניות או לנגדת, אני לא יודע. הנגדת זה הרבה יותר מלקוח. הנגדת זה הרבה יותר. הנגדת זה בנק לאומי עושה מודלים לכניסה לערבי. בבקשה, אתה יודע מה היה הפרויקט? אתה יודע מה היה הפרויקט הראשון שעשינו כשהקמנו את היחידה? קיבלתי טלפון לפני שהיחידה הוקמה. ממנהל האגף המסחרי של בנק הפועלים, הוא אמר לי, אני שמעתי שאתה הולך להקים את המודיעין התחרותי, הוא אדם כמאן, היה עם כמאן בחטיבה, אני קורא לזה. אמר לי, אני מודיע לך, הוא לא ביקש. הוא מודיע לי, אני לא יודע ראשי. אני מודיע לך שהפרויקט הראשון שאתה עושה זה ללמוד איך בנק
לעשות פרוס אנד קונס, לתרום את התחומות של הבנק לאומי הזה, כי הוא אגף מסחרי, סניפים מסחריים, אני רוצה ללמוד עליה. למה? הייתה לו תוכנית של הקמה. עקבו את התוכנית, עד שגמרנו את העבודה, זה לקח כמה חודשים, וכל התוכנית שונתה. למה? כן, זה מודיעין שהוא ביקש ממך. נכון. כמו שראש אמ"ן, אני מבקש, היה מבקש... לא ראש אמ"ן, כמו שמפקד אוגדה או אלוף פיקוד. מפקד אוגדה. בסדר? לא, בסדר. זה לא יודע, לכן אני הולכת אליי להגיד. השאלה מה הסיכוי ששיחה כזו בסניף בנק בכפר סבא תגיע עד למנהל חקירת המחקר או... לא, אליי תגיע. אליי תגיע, כי אני הייתי כל הזמן בשטח, כל הזמן הייתי שם בשקט, והיה כתוב לי בשקט, אני באתי משם, אליי תגיע, אני מסכים שיש גופים שזה לא יקרה. אני יכול להגיד לך, שוב אני מקרה, היה מקרה, שמידע שהגיע מתצפיתנית, בסדר? תצפיתנית, סגנית מנהלת סניף, מתצפיתנית, מה זה סגנית מנהלת סניף? תחשוב, בבנק יש, שלושת הנורות הזו, היא, במקום המגורים שלה, היה גם, אחד הבכירים של בנק לאומי, שאז לא היה כל כך בכיר, עמדתי להתמנות לתפקיד בכיר יותר, אבל הילדים היו באותו אגן, ואתם יודעים, הם מוצאים את הילדים אגן, עושים סמארטוק כזה, והוא סיפר לה שהוא הולך לתפקיד כזה, עכשיו, כמה שבועות לפני זה הייתי אצלם בסקירת מודיעין על המתחרים, וסיפרתי מה התוכניות שלהם וכך הלאה, מה אנחנו יודעים, ולמה לי טלפון, בצניעות ובהיסוס, זאת אומרת, אני אומר, תשמע, הייתה לנו הרצאה, הייתה נורא מעניין, אפילו לא יצאתי החוצה באמצע ההרצאה שלך, ושמעתי ככה וככה, אני לא יודע אם זה בכלל, אם זה חשוב או לא, אמרתי לה, וזה אמירת מכללה, ככה תמיד היינו מדברים איתם, זה בטוח חשוב, אחר כך תדעי לנו להחליט מה אנחנו עושים, אבל כל כך צופי, בסיפרת הסיפור, ומהסיפור הזה, זה היה טריגר, זה מחקר, בנק לאומי, התוכנית שלו, להקים יחידה, לא משנה, יחידה עסקית מאוד מאוד משמעותית, שוב, זה גרם לבנק הפועלים, וזה בא מתצפיתנית, ממש. אתה יכול להגיד, בסדר, אתה מספר לנו על יוניק, על מקרה ייחודי. יכול להיות, אבל אני בטוח שיש עוד מקומות שבהם... עכשיו, זה בא, למה? כי תחזקנו. והיינו בקשר, והייתי כל הזמן יוצא ומספר. אז עוד דוגמה, עוד שמצאתי. טוב, זה ברור. בסדר? כולם מדברים על זה שהתקציב של השב"כ, בתחום אני ראיתי בקבוצה את הוויכוחים, תקציב של השב"כ, איפה התקציב, איך לא הפעילו, יש קשיים מאוד גדולים להפעיל במקום, זה לא כמו בשטחים, לא משנה. לא, אני לא בא עכשיו להגן על השב"כ, בטח לא אחרי שכל הקבוצה תקפוץ עליי, אבל זה פה. וקניתי. בסדר? הרשת המודיעין שלי כללה מאות, אם לא אלפים של עובדים, מאות, לא אלפים, לא צריך להיות אלפים, מאות. בסדר? אפרופו מה שדיברנו. וגם צריך לדעת איך לאתר אותם. ממש ככה, חיפשנו, אני פותח פה סוגריים, לקחנו את אלה בבנק, בכל הגופים העסקיים יש יחידות שמטפלות בהתייעלות. ויש תהליכים שנקראים ייעול ארגוני, הצעות ייעול. ופה נותנים כסף, כי זה ממש נותנים מתנה, ואומרים אתה יצא את ההצעה ייעול, ואתם ממש מצ'קלים את העולים, שזה לגיטימי לחלוטין, כי זה הצעות ייעול. עכשיו, מי הם אותם עובדים? שיגישו הצעות ייעול, זה עובדים שהם סופר מקצוענים, כי הם מרגישים מספיק בטוחים להתמודד עם אלה שנסו להפיל את ההצעה שלהם, וב' זה עובדים שאכפת להם מהארגון. אתה לוקח את העובדים האלה, עכשיו אתה מוסיף להם עוד שכבה, אתה אומר, חבר'ה, עכשיו תספרו לי גם מה קורה אצל המתחרים. ואלה היו הראשונים. עשו את האנלוגיה הצבאית. בסדר? סיירות, אני יודע, שהכניסו את זה, כן, זה מידע גלוי, זה לא משהו שמספר. שזה מצוין, ושהכניסו אותם והליוו את התצפיתניות בשביל לשפר את האיכות, זה החבר'ה האלה, זו אנלוגיה, בסדר? הרשת הפנימית היא מאוד מאוד משמעותית. מירה, בואו נראה אולי כן. יש... אפשר להשאיר את השקף? שאלות, כן, כן. אני אשמח להגע. כן, סליחה. את השאלה הראשונה כבר בעצם אני התערבתי בשביל בשנות חייך כאחראי למודיעין התחרותי. בבנק חווית אותם חוויות, בעצם אותם קשיים שאנחנו שומעים עליהם, וזה כבר שמעתי. אני את מה שאני בעצם חושב כל הזמן, על ההיבט התחרותי, זאת אומרת, אני שואל את עצמי כאן יש אנשים יותר טובים, כאן אנשים פחות טובים, או יש משהו במרכיב התחרותי, שהוא נקרא לזה, שהוא מנצח את המרכיב הבירוקרטי הממשלתי, גם שהוא תחת הגדרות של אחריות לאומית, ביטחון לאומי, שאם הוא מחליט, אני חושב כבר עוד מהלך אחד, תמיד שעוסקים תמיד גם בעבודת הגנה, תמיד שחושבים, חושבים גם הפקת לקחים בתוך המושגים, בתוך המעגל המודיעיני. כלומר, יכול להיות שיש כאן איזה עולם תוכן אחר,
הם רוצים גם עולם יותר טוב משופע בצד המודיעיני, כלומר אולי יש תובנות שאפשר גם להטמיע, לא יודע בזה צורה, להטמיע אותם בתוך העולם המודיעיני התכוני, בהנחה שמה שאתה אומר כאן זה לא מייצג דוגמה שכאן היא גם מרחית שאנשים יותר מוכשרים וכאן אנשים פחות מוכשרים. לא, זה קודם כל. שנייה, בואו בגלל שאין לנו הרבה זמן, אז נאסוף עוד שאלות. ראית ההבדל בין מודיעין עסקי בחברות ישראליות או בנקים ישראלים בעולם, במדינות אחרות? בעולם הרבה יותר טוב מאיתנו. אנחנו יודעים הכל, אנחנו אנשי מודיעין, אנחנו יודעים הכל. לא לשאול אלא לומר שהמחקר השני שלך הוא בעיניי רעיון מעניין למחקר דומה בארגוני המודיעין, כי בעיקרון במודיעין, אסטרטגי, למרות שהיא קונספטואלית, זה נכון גם ברמות האחרות, אנחנו מדברים על ה-all source intelligence, כלומר הצורך להפיק את המודיעין, לייצר את הערכת המודיעין על בסיס כלל המקורות. אבל אם אנחנו מבינים שבאמת סוגים שונים של מידע, יומין, לעומת אוסינט, לעומת ויזינט, לעומת whatever, הוא מייחסים לו ערך אחר, יכול להיות שזה מעניין, זאת אומרת, יש לזה משמעויות, ולכן מעניין לבדוק את זה מחקרית, כדי לא בואו להגיד, שימו לב, נגיד מידע התרעתי שמבוסס על יומינט, יתפס כי יותר איזה, זה עוד אינסנטיב למה אנחנו צריכים, למשל, לפתח יומינט כהגדרה, וכן הלאה, גם אם אנחנו לכאורה... זה לצד חן, אתה מדבר, איך הוא יתפס? כן. כאילו, אפליקציה של המאמר שלך, לעולם המודיעין הצבאי הלאומי. האמת שזה הקטע שבאמת מתחבר למוראות, כן. אתה עשית גם במודיעין הפנימי, כלומר, בתחרות בין, נגיד, אגף הליווי על נדל"ן לאגף האשראי מיועדי, האשראי מיועדי, אתה חתום בבנק, או שלא. לא, לא צריך. כי יש, לא צריך, יש חילופי מידע. לא היה צריך, כי הבנק היה עושה, הבנק לא היה צריך אותי בשביל זה, הוא היה עושה את זה כל הזמן. הבנקים, זה שם את הבנק, אבל אתה בגדול, גוף מאוד מאוד תחרותי, מאוד תחרותי, ממש. בין האגפים. כן, גם. אני רק רוצה להגיד לך, זו תשובה חלקית, היא לא מלאה, אבל בגדול, ארגונים שבהם יש אנשי מחירות, הם אנשי המודיעין האמיתיים, הם הסיירים האמיתיים, הם התצפיתנים האמיתיים, הם רואים את הלבן בעיניים של הלקוחות כל הזמן, הם יודעים גם מה ה-pros and cons שלנו לעומת המתחרים, אתה זוכר עם ההשוואה של מוצרים, ואם אתה עובד בארגון שבו התרבות הזאת היא לא קיימת, בגלל שאין מספיק אנשי מכירות, או בגלל שיש הרבה אנשי מטה, או בגלל שאנשי המכירות לא מספיק מבינים את הצורך, צריך לפתח את זה. עכשיו תעשה את האנלוגיה הצבאית, כמה שיותר, ונדמה לי, אמרתי כבר, שהצבא כן הלך לכיוון הזה. הוא התחיל מאוד את הנושא של האיסוף, מהיחממים וכו'. אבל זאת לא נקודה, זאת לא נקודה איסופית. אתה בעצם ראית שכל המערכת עד מקבלי החלטות, פועלת בצורה אחרת. נכון. וזה מה שבעצם שמודיתי לשאלה. נכון. אולי חסר כאן איזה משהו בתוך המערכות הבירוקרטיות. של ביטוי חסמים. התחרותי הזה, זאת אומרת, לא יודע איך, אבל כנראה שזה חסר. סתם הכותרת אחריות לאומית, וזה חשוב, עם ישראל. עובדה, עבור 50 שנה מיום הכיפורים. זאת אומרת, כנראה שחסר כאן איזה מרכיב עולם תוכן אחר בגלל. אני חושב שהמרכיב שחסר, זה היותר מעורבות של כל חברי הנהלה, לא רק של המנכ״ל, או של החברים הכי קרים וגם מגשי אגפים, תעשה את האנלוגיה הצבאית, כן, מפקדי פיקוד, מפקדי עובדות, בהגדרת הצרכים המודיעיניים שלהם. אצלנו, כשהקמתי את היחידה, כל הזמן שאלתי אותם מה אתם צריכים, מה אתם הכי שולחים לדעת. כל הזמן. פעם שאתה מביא את הצרכים, אתה מביא את התוצרת והסקירות בהתאם. אתה גם יצא את הקשר האישי, אתה מבטא את הבירוקרטיה, לא. עדיין זה לא משנה, יש איזה כל התגובה במה שהמערכת מעליך, מקבלי החלטות, תגובה אחרת נראית. גם תראה באופי שלך, אתה צודק, אם מעליך יש כאלה שהם קסאכיסטים, מבצעים את דעתך, כמו שעלה פה במקרה של ראש אמ"ן, אז אם אתה מאוד חזק ויודע לעמוד בפני זה, אתה מוצא את הרווחים שלך להגיד, הנה, אתה פשוט מתקופף, ואז המידע נחסם. זה קורה גם בגופים מסכימים. עדיין נראה לי שהמרכב על מרכיב התחרותי הוא כאן משנה כאן את ה-game changer. התחרותי הפנימי? העץ כמושג של תחרות. שהארגון הוא תחרותי, הוא פועל בחברה עסקית. בסדר, התחרותי זה כמו, אתה יודע, אתה יכול לדבר על המתחיל כמו על אויבים, אני לא הייתי משתמש במילה הזו. אבל זה כמו שיש לנו אויבים במובן הצבאי, גם יש מתחילים עסקיים, הם אוהבים את המילה החשוב. אתה רוצה להפסיד לאויב שלך. באמת הזה זה כן דומה, זה לא, אי אפשר לתת פה נקודות לטובת המחדל שהיה, כי זה אותו דבר.
זה לא, אתה... אנלוגיה לא דומה, שכאן יש תחרות שיום יום ממשיכים להתקיים, תחרות שיום יום ממשיכים להתקיים. נכון, כאן זה מצב קטסטרופלי, זה שחור לבן. מה שאתה אומר הוא שיכול להיות שהתדירות האינטרוולים של התחרות בצבא הייתה, לא הייתה מספיק תכופה בניגוד לתחרות העסקית. זה, יש גם מדע בדיוק לבדוק את זה. כשנכשלת, לא, זה לא סתם אמירה, נכון, ניצחנו ויכרנו, נכון, זה נכון, מדהים. זה כבר נושא מחקר שלכם. זה אני אומר, הכל נגזר מהמושג התחרותי. אגב, אנחנו לא קוראים לזה מודיעין עסקי. מודיעין תחרותי. אנחנו קוראים לזה מודיעין תחרותי, קומפטיטיב אינטליג'נס. המילה עסקי היא טעות. נראה לי שהתחרות זה הגורם ה... אני מסכים לחלוטין. מסכים, מקובל. לגמרי. כן, השאלה עכשיו מיישמים את זה. בצבא. כן, איך עכשיו בתוך המערכת. נו, בבקשה, הנה, יש... בצבא התרגלנו לעליונות מודיעינית. התרגלנו שאנחנו יש... קודם כל, להבין... אז אולי השקענו פה תחרותיות של כמה שניות. בשביל לקיים לנו לעליונות צריך להיות כל הזמן צעד אחד קדימה ולנהל את הליכי למידה ול... כן, אבל זה מושגים מושגים. לא, יש לי דוגמה טובה לזה. יש לי דוגמה אזרחית. כשאני הייתי סוקר בסקירה השנתית את המתחרים, תמיד הייתי, בשנים הראשונות, הייתי מביא את בנק דיסקונט. בנק דיסקונט היה פעם בתקופה ההיא נכשל, בעיות כוח אדם קשות ביותר, ועד מאוד מאוד חזק, יחסי יעילות על הפנים, בעיות מאוד מאוד קשות. ו, אבל מה, היה להם חשיבה אסטרטגית במובן של פריסת הרשת, היו להם סניפים מאוד מיוחדים. ואני התעקשתי להביא את זה, במקרה אומר לי, כזה במין זלזול, ואני מבין אותו. שים לב עכשיו, זלזול, כן? כן, כן, כן. יש לאומי, יש... מה אתה מבין את זה? אמרתי לו, ואחר כך דיברתי עם העוזר שלו, והתעקשתי, אמרתי, תראה איזה דוגמאות, תראה מה אנחנו יכולים ללמוד מהם. בסדר? אני חושב שזו דוגמה מאוד בולטת. אבל שוב, זו התעקשות אישית שלי, מישהו אחר יכול להגיד כל מי שאמר כאילו ראש. כי הוא משלם את המשכורת, אפרופו... אז הגענו כאן לעוד מרכיב שהוא מאוד מכריע, מרכיב האישיותי. לחלוטין. בכל המקרים... לחלוטין, בסופו של דבר זה גם פה. זה הבוטום ליין בסופו של דבר. תודה רבה. מתנצל שגזרתי את זה. היה כיף. תודה רבה. תודה לכולם. יאללה, המפגש הבא שיהיה בזום, וכמו שאמרתי, הדדליין של ה-22 באוקטובר. אתה צריך לצאת? בפברואר. הבנתי שאתה לא מעוניין, לא מתאים לך. לא, היה לי תדריך של... לא.